טוב, אנחנו ממשיכים הנקודה שבה עצרנו שיעור שעבר. אני רוצה להתקדם, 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 כדי לסיים את היחסים הפיננסיים, שאתם בעצם תהיו מחוסים על כל הנושא הזה. אני אזכיר, פה עצרנו בשיעור שעבר. מה שבעצם המטרה בדוגמה הזאת זה להראות, זה מה המשמעות בעצם של יחס שוטף 2, לעומת יחס שוטף 1, לעומת יחס שוטף חצי. אמרנו שהיחס שוטף בודק את הנזילות של החברה. ככל, באופן כללי, ככל שהיחס שוטף יותר גבוה, ככה הנזילות טובה יותר, וככל שהיחס שוטף נמוך יותר, ככה הנזילות פחות טובה, אבל אם אתם זוכרים, אמרנו שזה באופן כללי, הכיוון, אבל יכול להיות יחס שוטף מאוד גבוה, ועדיין הנזילות תהיה לא טובה, אם יש הרבה מאוד כסף בחייבים ובמלאי, ומדובר בחובות בעייתיים ובמלאי בעייתי, ויכול להיות גם מקרה של יחס שוטף שהוא יחסית נמוך, אבל הנזילות היא מצוינת, אם רוב הכסף נמצא במזומנים ופקדונות בבנקים, אז יכול להיות שלמרות שהיחס השוטף נמוך, עדיין הנזילות מצוינת. זאת אומרת, יש לנו את הכיוון הכללי של הדברים, אבל ראינו שיכולים להיות גם מקרים אחרים. בואו נראה, שלוש חברות, חברה א', ב', ג', נכסים שוטפים בחברה א', 20, בחברה ב', 10, בחברה ג', 5, התחייבויות שוטפות בחברה א', 10, בב', 10 ובג', 10, בסדר? יחס שוטף של חברה א', לוקחים את הנכסים השוטפים 20, מחלקים בהתחייבויות השוטפות 10, יוצא 2. היחס השוטף של חברה ב', נכסים שוטפים 10, חלקי התחייבויות שוטפות 10, היחס יוצא 1. ובחברה ג', נכסים שוטפים 5, על התחייבויות שוטפות 10, היחס יוצא חצי. בסדר? עכשיו בעצם מה המשמעות? זה כתוב גם בהמשך בשקפים, אתם כמובן מוזמנים לקרוא. אני נשארת עם השקף הזה ורגע מסבירה. בסדר? מה שקורה בפועל במציאות, אוקיי, הרי אמרנו מה היחס זה בודק? היחס בודק אם מחר בבוקר ידפקו הספקים והבנקים וכל מי שנתת לו הלוואות לטווח קצר, כל מי שנתן לך הלוואות לטווח קצר, ידפקו בדלת, יגידו שהם רוצים את הכסף חזרה, תוך זמן קצר, שבוע, שבועיים, שלושה, אוקיי? האם המימוש של הנכסים השוטפים יאפשר לי, מה שנקרא, לקבל מספיק כסף כדי באמת לעמוד בזה ולהחזיר את ההתחייבות השוטפות? זה בעצם המשמעות של היחס, זה מה שהוא בודק, אוקיי? כשהיחס השוטף הוא 2, הנזילות אמורה להיות טובה יותר מאשר כשהוא חצי. בסדר? עכשיו בואו נבין את זה רגע בעזרת הדוגמה. מה שקורה בפועל, בסדר? לא באמת קורה מצב שהספקים והבנקים דופקים בדלת ורוצים שתחזיר להם את כל ההתחייבויות השוטפות עכשיו, כי הם לא יכולים. חלק מההתחייבויות השוטפות יש לך חודשיים, חלק יש לך עוד שלושה חודשים, חלק יש חצי שנה, חלק יש שנה שלמה. זה הרי התחייבויות של עד שנה, בסדר? מה שבדרך כלל קורה בפועל זה שהם דופקים בדלת והם מפעילים לחץ להחזר מיידי של 10% מההתחייבויות השוטפות, 15% מההתחייבויות השוטפות, במקרים חריגים 20% מההתחייבויות השוטפות, אבל זה כבר ממש חריג. בסדר? כי תחשבו, הם דופקים בדלת ואומרים, תראה, כל מה שהכי קרוב, את זה אנחנו רוצים עכשיו. זאת אומרת, אם היה לך נניח רק חודשיים, בסדר? אז אין חודשיים, תחזיר את זה עכשיו. בסדר? לא יכולים להפעיל את הלחץ הזה על הכל, גם על מה שיש לי עכשיו שנה עד שאני אחזיר. בסדר? הם מפעילים את הלחץ בדרך כלל על כל מה שמועד הפירעון שלו הוא הכי קרוב, וזה יוצא סדר גודל של 10-15% מההתחייבויות השוטפות להחזיר במיידי. בסדר? אז בואו רגע ניקח דוגמה. נניח שמפעילים עליי עכשיו לחץ להחזיר 15% מההתחייבויות השוטפות בכל אחת משלושת החברות. 15% מההתחייבויות השוטפות, כמה זה? אנחנו רואים, התחייבויות השוטפות בכל שלושת החברות זה 10 מיליון. אז אם מפעילים עליך לחץ להחזיר במיידי 15% מההתחייבויות השוטפות, זה בעצם בכל אחת משלושת החברות אתה צריך במיידי להחזיר 1.5 מיליון. אוקיי? ושוב, זה במיידי. שבוע, שבועיים, זה הזמן שיש לך. שוב, לא יכולים להגיד לי 10 מיליון להחזיר במיידי. אוקיי? זה לא יכול להיות על כל ההתחייבויות השוטפות, זה על סדר גודל של 10-15% מזה. בסדר? אז 1.5 מיליון זה 15% מההתחייבויות השוטפות של כל שלושת החברות, וזה הם צריכות להחזיר במיידי. בסדר? בואו נראה גם מה תעשה כל אחת מהחברות האלה. אמרנו שאם אני צריכה במיידי להחזיר 1.5 מיליון, אני פונה אל הנכסים השוטפים שלי ומנסה לממש 1.5 מיליון שקל מתוכם. בסדר? פה מה שיקרה בחברה א', בסדר? היא צריכה לממש 1.5 מיליון מתוך סך הכל 20 מיליון שיש לה, אוקיי? עכשיו כמה זה, תחשבו רגע, כמה זה 1.5 מיליון לממש מתוך 20 שיש לך, אוקיי? זה בסך הכל, בדיוק, זה 7.5%, אוקיי? די קל, די פשוט ודי קל לממש במיידי 7.5% מהנכסים השוטפים שלך, זה לא בשמיים, זה משהו שאני בדרך כלל מסוגל לעשות, גם אם זה בלחץ זמן, יחסית קל. אוקיי, זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה להגיד זה שחברה א', שתצטרך לממש כאן 1.5 מיליון שקל נכסים שוטפים מתוך ה-20 שיש לה, תעמוד בזה יחסית בקלות, כי 7.5% זה לא כל כך הרבה. בסדר? מה יקרה בחברה ב'? גם היא צריכה להחזיר 1.5 מיליון, אוקיי? ולכן היא תלך לממש 1.5 מיליון שקל מתוך הנכסים השוטפים. בחברה ב', כבר מדובר ב-1.5 מיליון,
מתוך 10. זאת אומרת, בחברה ב' כבר מדובר ב-15%, זה כבר הרבה יותר קשה. זה בעצם קשה כפליים, אם תחשבו על זה. לממש 7.5% או לממש 15% זה פי 2, ולכן חברה ב' לא בטוח שתעמוד בזה. אוקיי? זאת אומרת, יחס שוטף של 1, שימו לב, יחס שוטף של 2, אמרנו תעמוד בזה בקלות. יחס שוטף של 1, כבר לא בטוח שתעמוד בזה. אוקיי? סיכוי טוב אפילו שהיא לא תצליח, כי 15% מתוך הנכסים השוטפים לממש מהר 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 במיידי, זה כבר לא פשוט. אוקיי? ומה יקרה בחברה ג', גם פה מופעל לחץ לממש 1.5 מיליון. זאת אומרת, צריך לממש 1.5 מיליון נכסים מתוך 5 שיש לך. 1.5 מיליון מתוך 5 זה כבר 30%. זה כבר בלתי אפשרי. אוקיי? זאת אומרת, זה בעצם המשמעות של יחס שוטף. אם הוא חצי, אז בדוגמה הזאת זה בעצם אומר, כשהיחס השוטף הוא חצי, חברה ג', זה בעצם אומר שבסיטואציה כזאת, אם אתה צריך להחזיר במיידי 15% מההתחייבויות השוטפות, אתה צריך לממש 30% מהנכסים השוטפים שלך במיידי, תוך לחץ זמן. זה מאוד מאוד קשה, חברה ג' לא תצליח לעמוד בזה. אוקיי? וחברה א', בעצם הרבה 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 יותר קלה, אוקיי? כי היא צריכה לממש רק 7.5% נכסים שוטפים, לעומת 30% בחברה ג' או 15% בחברה ב'. זאת אומרת, זה בעצם, הדוגמה הזאת באה בעצם להסביר את המשמעות. כשהיחס השוטף הוא 2, אז יהיה לך הרבה יותר קל לעמוד בסיטואציות כאלה, במה שנקרא משברים פיננסיים בטווח קצר, מאשר אם היחס השוטף שלך הוא רק חצי. נקודה. פשוט יהיה יותר קל. בסדר? זה המשמעות של הדוגמה הזאת, ושוב, כאן הכל רשום. יכולים לראות מה כתבתי, שחברה א', שצריכה לממש רק 7.5%, המשימה היא בהחלט אפשרית, אפילו קלה, וחברה ב', שצריכה לממש 15%, משימה כבר הרבה הרבה יותר קשה, הסיכון שהם לא יעמדו בזה הוא גדול, ובמקרה של חברה ג', המשימה היא בלתי אפשרית, 30% מהנכסים השוטפים לממש במיידי זה בלתי אפשרי. זה משהו שקשה מאוד לעמוד בו, אוקיי? וזה בעצם המשמעות של היחס. עכשיו אתם מבינים למה הבנקים, כשאתה בא לבקש אשראי, זאת אומרת כחברה בא לבקש אשראי, אחד הדברים המרכזיים או הראשונים שהם בודקים זה היחס השוטף. כי אם אני עכשיו אלחץ עליך לממש התחייבויות שוטפות בזמן קצר, האם אתה עומד בזה או לא, או עד כמה אתה נזיל. בסדר? אז זה בעצם המשמעות של היחס. כאן יש לכם דוגמה של היחס השוטף המהיר והמיידי, דיברנו עליהם, אני מדלגת, אתם יכולים לקרוא את זה גם לבד, הכל הוסבר כבר בשיעור שעבר. מבחינת מגמה, אמרנו שכל יחס פיננסי כזה גם יחושב לאורך כמה שנים כדי לבדוק מגמה, וגם נעשה השוואה לחברות דומות, בסדר? אז כאן אתם יכולים לראות מצב שבו היחס השוטף גדל בהדרגה, זה מעיד על כך שהנזילות של החברה משתפרת, בסדר? ואמרתי לכם את זה בשיעור שעבר, שוב ובזהירות. בדרך כלל המגמה שנראה ביחס השוטף תהיה אותה מגמה גם ביחס המהיר. בדרך כלל, לא תמיד. בסדר? לא תמיד. יש גם חריגים. במקרה הזה אתם רואים ששניהם הולכים באותו כיוון, מצביעים על אותה מגמה של שיפור בנזילות, ובחלק התחתון של השקף דוגמה הפוכה, שהנזילות דווקא קטנה והיחסים בעצם הולכים והופכים להיות נמוכים יותר. בסדר? שוב, המגמות לאורך השנים מאוד חשובות, חייבים לבדוק את זה תמיד 3-4 שנים אחורה ולראות מה המגמה. פה יש לכם בעצם איזה סיכום קטן של מה שראינו בינתיים מבחינת היחסים הפיננסיים. דיברנו משיעור שעבר על תשואה להון, שבודקת כמה רווח יש על ההון שהושקע. יש שולי רווח שבודקים כמה נשאר רווח מכל שקל הכנסות או מכל שקל מכירות. ויש את היחס השוטף, היחס המהיר, ששוב, בדרך כלל אין צורך בשניהם, אוקיי? שבודקים את הנזילות. מה אני רואה בדוגמה הזאת? אני רואה שהתשואה להון גדלה. זאת אומרת, החברה מבחינת רווחיות משתפרת הרווחיות. בו זמנית, שולי הרווח הולכים ומצטמצמים. זאת אומרת, הרווחיות אומנם גדלה, אבל היא לאט לאט נשענת על השוליים יותר ויותר צרים והופכת להיות יותר מסוכנת, כי פה נשארות רק 7 אגורות מכל שקל הכנסה, וכאן 10. אוקיי? אז לאורך השנים הסיכון של הרווחיות גדל, כי השוליים מצטמצמים, וגם היחס השוטף והיחס המהיר הולכים וקטנים, זאת אומרת, גם הנזילות של החברה פוחתת או מורעת, בסדר? זה בעצם אומר את הדבר הבא, מבחינת רווחיות, השורה הראשונה פה, יש שיפור, בסדר? אבל משתי זוויות מבט של סיכון, שזה השולי רווח שבודקים את הסיכון של הרווחיות, והיחס השוטף שבודק את הנזילות שלך, שזה גם פן של סיכונים. אוקיי? הנזילות זה גם כן בדיקה של סיכון. ככל שהנזילות שלך יותר טובה, ככה מבחינתי זה פחות מסוכן. ככל שהנזילות שלך פחות טובה, ככה זה יותר מסוכן. זה
בסדר? אז יש לכם פה שיפור ברווחיות, אבל הרעה בסיכון משתי זוויות מבט. בסדר? גם השוליים מצטמצמים, שולי הרווח, וגם היחס השוטף קטן בו זמנית. בסדר? אז המגמה לאורך השנים חשובה מאוד. שאלות על היחס השוטף? וחילקנו אותם כדיבידנד, אז באותה שנה פתאום זה יהיה קפיצה. יכול להיות שתשואה להון. שום דבר משמעותי. כן, אבל אתה צריך לזכור שאמרנו בשיעור שעבר שאתה בחישוב של התשואה להון, אתה לוקח את הרווח תפעולי לפני מס, מחלק בהון עצמי של התחלת שנה. זאת אומרת שאם במהלך השנה חילקת, או בסוף השנה חילקת דיבידנדים, זה לא ישפיע על המחנה. אם נניח בסוף שנה שעברה, בוא נגיד ככה, סוף שנה שעברה, שזה תחילת השנה הזאת, חילקת פתאום מלא דיבידנדים, אז ההון העצמי, במזומן רק, כי רק זה, אז ההון העצמי יקטן, ויכול להיות שהתשואה להון תגדל כתוצאה מזה רק. אוקיי, בהחלט. זאת אומרת שלפעמים זו אינדיקציה, כי כלכלית לא השתנה כלום, חוץ ממה שחילקתי הרבה דיבידנד. אז זה אינדיקציה על זה שיש עכשיו פחות הון עצמי, ועל אותו הון עצמי, הרווחיות שכרגע ניתנת היא הרבה יותר גדולה. אבל שוב, מן הסתם זה לא בא, לא stand alone, זה בא עם עוד אינדיקטור אחר. אתה מהר מאוד קולט את התמונה, כי זה משפיע גם על המנוף פיננסי, תכף נראה, משפיע על עוד דברים, ואז התמונה הכוללת מתקבלת מניתוח רציני. היחס הבא, שזה בעצם גם הקבוצה הבאה, אמרנו יש יחסי רווחיות, דיברנו על תשואה להון ושולי רווח, יש יחסי נזילות, אז דיברנו שם בעיקר על היחס השוטף, יש גם את המיידי והמהיר, אוקיי? שהם בגדול בודקים את אותו דבר. ועכשיו אנחנו עוברים בעצם לקבוצה השלישית של היחסים, שזה יחסי מנוף. בסדר? עכשיו יש פה בעצם רק יחס אחד, שזה מה שאנחנו קוראים מנוף פיננסי, אוקיי? זה היחס האחד והיחיד שעליו אנחנו מדברים, ואפשר פשוט לחשב אותו בשתי דרכים, עוד שנייה נחזור לפה, אוקיי? כמובן שאפשר לקחת את ההתחייבויות של החברה, כל ההתחייבויות, שוטפות ולא שוטפות, ולחלק בסך המאזן, בשורה התחתונה, או לקחת את כל ההתחייבויות, אוקיי? ולחלק בהון העצמי. כמובן שהמספרים יצאו שונים, כי המכנה שונה, אבל האינדיקציה אותה אינדיקציה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. בסדר? ושניהם זה נקרא מנוף פיננסי, פשוט תחשב את זה ככה או ככה, זה לא משנה. רק תתמיד באותה שיטה תמיד. טוב, אז בואו עכשיו נסביר רק את העניין הזה של המנוף פיננסי, בואו רגע נבין מה הולך כאן. בואו נניח שנייה, סיטואציה שבדרך כלל לא קורית, אוקיי, אלא אם כן אתה טייקון גדול, אבל בואו נניח שזה אתם ואני יכול לקרות גם לנו. נניח שיש לי מיליון שקל, יש לי בצד, שמתי, אוקיי, כי אני רוצה לפתוח עסק, ושנים כבר חסכתי ושמתי בצד, וסוף סוף יש לי את המיליון שקל בצד, ואני רוצה לפתוח עסק. בואו נניח לרגע שהבנקים מוכנים להלוות לי כל סכום שאני רוצה, כמו שאמרתי, לא הגיוני, אבל בואו נניח רגע, זרמו איתי, בסדר? אז כמובן שאם הבנק מוכן לתת לי כל סכום שאני רוצה כהלוואה, אז יש לי בעצם אין סוף אפשרויות של כמה לקחת ממנו, אוקיי? בואו נניח, רק בשביל להסביר את הרעיון, בואו נניח שיש לי פה חמש אפשרויות. אפשרות ראשונה, על המיליון שלי לבוא ולהגיד, אני לא צריכה בנק, אם לא רוצה אף אחד, עזבו אותי. אני מקימה עסק רק עם המיליון שקל שלי, בסדר? שבעצם מה אפשר להקים עם המיליון שקל שלי? חנות בשכונה, קצת אתה משפץ אותה, קצת קונה סחורה, נגמרו המיליון שקל, זאת אומרת, באמת, לא יותר מחנות קטנה בשכונה. זה מה שאפשר לעשות עם זה, נניח. בסדר? זאת אופציה א'. אופציה ב', אני באה לבנק ואני אומרת לו, אני רוצה מיליון על המיליון שיש לי, ובהנחה שהבנק מסכים, אז יש לי פה כבר גודל עסק שהוא פי שתיים יותר גדול. מונחי חנויות, אני ישר פה תחת שתיים. בסדר? אופציה שלישית, על האחד שלי, הבנק מוכן לתת לי 4 מיליון, באופציה הרביעית 7 מיליון, ובאופציה האחרונה הבנק מוכן על המיליון שלי לתת לי עוד 9 מיליון, ואני ישר פותחת 10 חנויות. פזרת אותם ישר בכל הארץ, אוקיי, אחת באילת, אחת במטולה, וביניהם עוד 8 חנויות מפוזרות. בסדר? זה בגדול הרעיון שעומד בעצם מאחורי המנוף הפיננסי. עכשיו, ככל שאנחנו הולכים פה שמאלה עם האפשרויות, אז בעצם אנחנו ממנפים את העסק יותר. באפשרות הראשונה, אין בכלל מינוף, זה רק ההון העצמי שלך, לא לקחת הלוואות, והקמת עסק בגודל של ההון העצמי שלך בעצם, וככל שזזנו שמאלה לאפשרויות ב' ג' ד' וכן הלאה, אנחנו בעצם מדברים על עסק שהוא יותר ויותר ממונף, ולוקח יותר ויותר הלוואות. למה קוראים לזה מנוף? כי שוב, מצאתי כאן איזשהו סרטוט מספר שמסביר למה זה נקרא מנוף, כי הרבה אנשים הרבה אומרים לי מה הקטע של השם הזה המוזר. כי המינוף זה בעצם היחס בין ההתחייבויות להון עצמי. ככל שיש יותר התחייבויות על פחות הון עצמי, אז ככה אומרים שהמנוף יותר גדול. בסדר? ההסבר הוא הסבר פשוט, תחשבו נדנדה בגינת משחקים, אוקיי?
כאן יושב ילד ששוקל 15 קילו, כאן שוקל גם כן, סליחה, כאן גם כן ילד ששוקל 15 קילו, לא מסוכן, אוקיי? זז בקלות, אוקיי? מבחינת מינוף, יש פה מינוף, בוא נגיד ככה, עם אצבע, אני יכולה ללחוץ פה וזה יתרומם, אוקיי? זה מאוד מאוד פשוט, זה מה שנקרא מינוף קטן, בסדר? אתם רואים, המנוף כאן הוא מנוף קטן, יש שני ילדים שוקלים אותו דבר בשני הצדדים, אם תשים פה את האצבע ותוריד ילד אחד לרצפה, זה יהיה קלה קלות, זאת אומרת, אין שום בעיה, אם שניהם יושבים בשני הצדדים, אני רק עם האצבע יוריד את זה למטה, לא תהיה שום בעיה, בסדר? אין סיכון. אם אני מסתכלת על הצד השמאלי, אז עכשיו תחשבו שיושב פה ילד ששוקל 10 קילו, ובצד השני שוקל, יש מבוגר ששוקל 90, אוקיי? ועכשיו, אם אתם מנסים להוריד את זה למטה עם הילד, אוקיי? ולהרים את המבוגר ששוקל 90, זה כבר גם קשה מאוד, אוקיי? וגם הופך להיות מסוכן. כי אם כבר הצלחת להרים את המנוף, בסדר? יש סיכון בדיוק. אם הוא נופל, אז הנפילה היא חזקה וכואבת, ושוב, כדי להחזיק פה את המבוגר ששוקל 90 קילו עם ילד ששוקל 10, זה לא פשוט. בסדר? זאת אומרת, זה הסיבה שקוראים לזה מנוף, ואומרים שככל שאתה לוקח יותר הלוואות, אז המנוף יותר גדול, שזה הסיטואציה הזאת. וככל שאתה לוקח פחות הלוואות על הון עצמי שלך, ככה המנוף יותר קטן, זה יותר פשוט, זה פחות מסוכן, אפשר להרים את זה יותר בקלות. אז זה בעיקרון האיור, ושוב, זה מתאים לחברות כמו אוסם שטראוס, שהמינוף שלהם הוא בערך 50-50, 50 הון עצמי, 50 התחייבויות, וזה יותר בנדלנים, אפריקה, ישראל היא רק דוגמה אחת, הנדלנים בדרך כלל עובדים עם מנופים גדולים. משתדלים לא לעבוד היום אגב, הנדלנים עם 90% התחייבויות על 10% הון עצמי, כי כל השנים הם עבדו ככה, והבינו שזה, אחרי המשבר האחרון שהיה ב-2008, הבינו שזה נורא מסוכן. היום משתדלים לעבוד עם מנופים יותר קטנים גם בענף הנדלן, אבל עדיין תחום הנדלן מתאפיין במנופים גבוהים, בסדר? אז זה בגדול הרעיון. שאלה, אוקיי? שזו השאלה שתמיד עומדת על הפרק. אז איזה, בהנחה נניח שאלה 5 האפשרויות שיש לי, ונניח שאין עוד אפשרויות, איזה הכי טובה? מה הכי טוב למשקיע לעשות? איזה החלטה היא תהיה הכי טובה או הכי נבונה או... מה אתם אומרים? יש תשובה לזה? לא, הכל לפי העניין. איפה שיש מנוף גדול, יש הוצאות מימון, צריך לדעת שהוא יכול לעבוד בהוצאות מימון. ויש בעיקר מה? פחות מטרידות אותי הוצאות מימון, יש בעיקר סיכון. שזה... ההוצאות מימון הם חלק ממנו, אבל הסיכון הגדול במינוף הוא שבסוף... תגיע הנקודה שהם ירצו שאני אחזיר להם את הכסף, אוקיי? וגם ההוצאות מימון שמן הסתם יושבות על הצוואר שלי ומעיקות, אבל כל עוד טוב לי הם לא מעיקות כל כך גם. הבעיה עם המינוף זה שהם, מתישהו יגיע היום שהם יעיקו עליי להחזיר גם את ההוצאות מימון וגם את הקרן, וזה יהיה בזמן הכי פחות נוח בעצם. זה מה שאני מנסה להגיד, בסדר? תכף נסביר את זה. בקיצור, התשובה לשאלה איזה מנוף הוא אופטימלי למשקיע, אז אין תשובה. אין תשובה מה אופטימלי למשקיע. שוב, ככל שאנחנו הולכים שמאלה, אז מצד אחד, תשימו לב, אתה מקים עסק יותר גדול. אתה מקים עסק יותר גדול, נקודה, אין ויכוח על זה, בסדר? תשובה ודנקנר ובנטו וזיסר וכל החבורה הנחמדה הזאת לא היו הופכים להיות טייקונים אם הם לא היו לוקחים הלוואות ומייצרים לעצמם התחייבויות. זאת אומרת, הדרך לגדול ולהגדיל את העסק שלך זה לקחת את ההתחייבויות האלה ולייצר את המנוף. זה מצד אחד מאפשר לי להקים משהו יותר גדול או לצמוח ולגדול עם הזמן. מצד שני זה גם מאוד מסוכן. בסדר, אז כל משקיע צריך לעשות לעצמו בעצם איזה שהוא, את הטרייד-אוף, אוקיי? בין הסיכון לבין הרווחיות, בסדר? ועכשיו אני אסביר את זה רגע, בסדר? כשאני אומרת שזה איזשהו טרייד-אוף בין סיכון לרווחיות, אני רוצה רגע להסביר, בסדר? בואו ניקח לצורך העניין את שתי הדוגמאות הקיצוניות. את המקרה שהקמתי חנות קטנה בשכונה רק עם המיליון שקל שלי ולא מינפתי, לעומת המקרה הקיצוני השני שלקחתי על המיליון שקל שלי עוד 9 מיליון ומה שנקרא מינפתי ביג טיים, בסדר? בואו נניח רגע, ניקח את המקרה הזה, לקחתי 1 מיליון שקל, פתחתי חנות בשכונה, אמרתי לכם שיפוץ קטן, ומה שנקרא יצאתי לדרך. 1 מיליון שקל בדיוק הספיקו לי, בסדר? עכשיו אנחנו מדברים על תקופה נהדרת, הכלכלה טובה, החנות שלי פורחת ומשגשגת, אנשים נכנסים כל יום וקונים, ואנחנו מה שנקרא על הגל, בסדר? הרווחיות שלי פנטסטית, פנטסטית, בסדר? וזה הכל שלי. הכל שלי, לא צריכה להחזיר שקל לאף אחד, כי לא לקחתי שקל מאף אחד, המצב שלי נהדר. בסדר? והרווחיות שלי נהדרת, אין בכלל ספק, וסיכון אפס, אפס סיכון, כי היא לא חייבת כלום לאף אחד, בסדר? זה מקרה א'. עכשיו תחשבו באותה סיטואציה, בסדר? היי, אוקיי, אני לקחתי 1 מיליון שקל שלי, עוד 9 מיליון שקל הבנק נתן לי, ועל ההתחלה פתחתי 10 חנויות, בסדר? עכשיו שוב, אנחנו מדברים על זמנים טובים, הכלכלה נהדרת, וכמו שנכנסים ויוצאים מהחנות שלי, היחידה והבודלת במקרה הזה, ככה נכנסים ויוצאים כל היום אנשים וקונים ב10 חנויות שמפוזרות בכל הארץ, אוקיי? 3-4 חנויות בתל אביב,
עוד כל השאר פרוסות איפשהו, אוקיי? הלכתי ולפני זה עשיתי סקר איפה לפתוח, ידעתי בדיוק איפה לפתוח, בקניונים הכי מצליחים. בסדר? 10 חנויות פתחתי, תסכימו איתי דבר אחד. אם הולך לי טוב ב-10, בתקופה טובה, כלכלה טובה, אנשים יש להם כסף, קונים בזבזים, אוקיי? אם הולך לי טוב ב-10 חנויות, לעומת בחנות אחת, אז הרווחיות שלי בסיטואציה הזאת, במקרה הזה, תהיה הרבה יותר גדולה. אוקיי? כי אם אתה הולך לך טוב בחנות אחת, או הולך לך טוב ב-10 חנויות, אז ברור שב-10 חנויות אתה מרוויח יותר. נקודה, רווחיות יותר גדולה פה, אוקיי? אבל אנשים אומרים לי, נכון, הרווחיות יותר גדולה, אבל את גם צריכה להחזיר פה 9 מיליון. זאת בדיוק הנקודה. לא צריכה להחזיר 9 מיליון לאף אחד. כי כשהולך לי טוב, הם לא מבקשים את 9 מיליון. רק מה הם רוצים? מה שאתה אמרת. הם רוצים רק את הריבית, בדיוק. תשלמי לי את ההוצאות מימון, תשלמי לי את הריבית. זה כל מה שאני רוצה, כי הרי מי נתן לי פה את ההלוואות? הבנקים. הבנקים מתפרנסים לתת הלוואות למי שמשלם ריבית, אוקיי? אז אם אני הולך לי טוב, אני כל פעם שמגיע מועד התשלום של הריבית, אני משלמת להם, והכל נפלא ונהדר, הם קולטים שיש להם פה לווה זהב. הם לא רוצים, להפך. אם הוא יחזיר את הכסף, אז מה יקרה? הוא לא ימשיך לשלם ריבית, ואז הבנק צריך לחפש מישהו אחר שיהיה לפחות טוב כמוהו. אוקיי, תחשבו, איזה טייקון כזה שהולך לו טוב, הוא מבחינת הבנק, זה דבר נהדר, כי הבנק נותן לו הלוואה ומקבל ממנו כל פעם ריבית, משלם לו ריבית וריבית גבוהה ובזמן והכל טוב יפה. הבנק לא רוצה שהוא יחזיר את הכסף. להפך, אם הוא יחזיר את הכסף, אם הוא יחזיר את הקרן, אז הבנק בבעיה, הוא צריך למצוא עכשיו מישהו אחר לתת לו את ההלוואות שגם ישלם ריבית והכל יהיה נפלא ונהדר. אז הבנק, כשהולך לך טוב, הבנק מבסוט ממך. אתה משלם לו ריבית בזמן, הכל טוב, אוקיי? הוא לא רוצה שתחזיר לו את ה9 מיליון. אז בעצם מה אני מנסה להגיד? שכשאנחנו בתקופה טובה, אתה תרוויח הרבה יותר אם מינפת. המינוף מאפשר לך גם להשיג יותר רווחיות, כי המינוף מאפשר לך להקים משהו הרבה יותר גדול, והמשהו היותר גדול הזה גם מצליח הרבה יותר בגדול. ולכן, מאחר שאף אחד לא רוצה שאתה תחזיר לו את הקרן, אלא רק את הריבית, אז תחשבו, מרווחיות נורא נורא גדולה, אני כולה צריכה להפריש קצת ריבית לבנקים, כל השאר שלי. הם לא מבקשים שאני אחזיר את 9 מיליון, ממש לא, להפך, אוקיי? אז בעצם, מה שאני מנסה להגיד, זה שכשהמנוף יותר גדול, אז גם רווחיות כנראה תהיה יותר גדולה בתקופה טובה, חד משמעית. בסדר? כי העסק הוא יותר גדול, מצליח יותר בגדול. אבל בואו עכשיו נשנה רגע. אתם יודעים שבכלכלה יש גלים, תקופות, תקופה טובה, תקופה רעה. זה תמיד ככה, אם עכשיו בתקופה לא משהו, היא תתחלף בתקופה טובה. אם עכשיו בתקופה טובה, היא תתחלף בתקופה פחות טובה, ככה זה בכלכלה. אוקיי? אז בעצם בואו נעשה שנייה סוויץ'. יש עכשיו תקופה לא טובה. בסדר? תקופה לא טובה, אנשים הפסיקו להיכנס לחנות, הפסיקו לקנות, אין להם כסף, הם מעדיפים לחסוך אותו, זהו, נגמרה החגיגה, אוקיי? מה קורה במקרה הזה? במקרה שאני פתחתי עם המיליון שקל שלי חנות בשכונה, אז אני עכשיו בבעיה, קשה לי מאוד, אוקיי? מה שנקרא אוכלת מהיד לפה. מה שיש, זה מה יש וזהו. רע, קשה, אני יודעת שזה יימשך 2, 3, 4, כמה שזה לא יהיה, אבל אני אשרוד את זה. למה אני אשרוד את זה? כי אני לא חייבת כלום מאף אחד. לא לקחתי שקל מאף אחד, אוקיי? זה החנות שלי. אז אני, קשה לי, המודה. תקופה קשה, אבל לכולם קשה עכשיו. זה מצב כלכלי לא טוב, בסדר? אז לכולם קשה, גם לי קשה, אבל אני אשרוד, כי אני לא חייבת כלום לאף אחד. בסדר? אז זה הסיטואציה הזאת, כשאני עם ההון העצמי שלי ולא ממונפת. מה יקרה פה? פתאום ה-10 חנויות שלי לא נכנסים יותר אנשים, לא קונים, לא הולך טוב, אני במצוקה, אוקיי? מה שיקרה עכשיו, הדפיקה בדלת או הטלפון מהבנק יגיע, אוקיי? כי עכשיו, כשמגיע מועד הריבית, תשלומי הריבית, אני מתחילה לגמגם, ואני מתחילה להגיד לבנק, תן לי עוד שבוע, תן לי עוד שבועיים, עוד אין לי בדיוק את הכסף, יש לי בדיוק את הכסף, אני מתחילה למשוך, אוקיי? כי קשה לי. ואז הבנק קולט שקשה לי. ואם הבנק קולט שקשה לי, הוא לא נותן לי יותר את ההלוואות. הוא אומר, כל פעם שמגיע מועד פירעון של, עד היום, כל פעם שהגיע מועד הפירעון של 9 מיליון, מה הוא אמר לי? קחי עוד פעם, אוקיי? כי את משלמת ריבית ואני מת לעבוד איתך, אוקיי? אז כל פעם שהגיע מועד הפירעון של 9 מיליון, כשהייתה תקופה טובה, הוא נתן לי שוב את 9 מיליון, והיה שמח להלוות לי ולא הייתי צריכה להחזיר לו אף פעם, אוקיי? עכשיו, כשמגיע מועד הפירעון של 9 מיליון, דפיקה בדלת או טלפון מהבנק, תחזירי, תחזירי. למה תחזירי? כי התקופה לא טובה עכשיו, ולכולם לא הולך, וגם לך לא הולך, כי כשאת היית צריכה לשלם ריבית אז ניסית לדחות, וברור שלא הולך, ובקיצור, אין יותר מחזור. 9 מיליון מגיע מועד הפירעון, עוד חצי שנה, שנה, 3 חודשים או יומיים, את מחזירה את הכסף. זאת אומרת, מה שקורה כשקשה לך, אם אתה לא חייב שום דבר לאף אחד, אז אתה תשרוד. החברה, העסק, ישרוד. בסדר? פה קשה לך, וגם ככה לא נכנס מספיק כסף, ואנשים לא קונים ולא באים ולא זה, אז מה שקרה בנוסף לכל הצרות, עוד הבנק עכשיו רוצה את 9 מיליון שלו. אוקיי? זאת אומרת, פה הנטל של ההתחייבויות יורגש כשלא טוב לי.
כשהיה לי טוב, הנטל של ההתחייבויות לא הוגש. זה בדיוק הקטע, שכשיש תקופה טובה, הטייקונים חוגגים והם נחשבים גאונים פיננסיים כולם, ולהפך כולם רוצים לתת להם הלוואות ולתת להם, ואמרתי לכם, מנוחי דנקנר עבד עם מינוף של 97% התחייבויות על 3% הון עצמי. זאת אומרת, על כל 100 שקל שהיו לחברה, 97 שקלים היו חייבים למישהו, ו3 שקלים שלו, מהבית, מה שנקרא הון עצמי, אוקיי? אתה אומר לעצמך, בסיטואציה כזאת, איך זה שהם ממשיכים להלוות? כי ככה זה. כי כשזה טוב והכל גדל וזה, אף אחד לא רוצה להיות זה שבעצם מתחיל עם הנבואות השחורות. גם מי שמתחיל עם הנבואות השחורות בדרך כלל לא כך מתייחסים אליו, אוקיי? תקופה טובה, הכל נפלא והכל טוב, אתה לא צריך להחזיר את חייבויות. כל הרווחיות הנפלאה הזאת היא שלך ואתה נחשב גאון פיננסי, אוקיי? שנייה. הנטל של ההתחייבויות ושל המינוף בא לידי ביטוי בתקופה לא טובה. אז זה מגיע לידי ביטוי כי אז קשה לי. ואז זה הקטע, שדווקא כשקשה לי, אז הם לא עוזרים לי, אוקיי? למה? כי הם לא חברים שלך. מהחברים שלך אתה מצפה שכשקשה לך יעזרו לך, נכון? אבל הבנק לא חבר שלך. לא חבר, לא מאוהב בך, שום דבר מהסוג הזה, רק ביזנס, אוקיי? כשהיה לך טוב, רצינו לעשות איתך ביזנס. לא טוב לך, אז לא רוצים לעשות איתך ביזנס. בזה נגמר העניין, אוקיי? ואז בעצם מה שאני מנסה להגיד, זה שמנוף, וכמו שאמרתי, זה איזשהו טרייד-אוף בין רווחיות, שאם אתה ממנף, אז אתה גם תהיה יותר גדול, ואז שוב, למה אתם ואני לא בתקופות טובות לא מרוויחים כמו תשובה ודנקנר ובנדו וזיסר ולבאי וכל החברה? כי אנחנו לא מונפים כמוהם. הם מקימים עסקים ענקיים, וכשהולך טוב, זה הולך טוב ביג טיים, ואז הם הופכים להיות טייקונים, גאונים, פיננסים, כולם, אוקיי? אבל כשרע, אתם ואני לא נופלים, והם כן נופלים. כי כשרע, ואתה לא עומד בהחזר של ההתחייבויות, אז אתה צריך כל הכותרות של העיתונים, ותספורות, ומסע ומתן, ומכפישים אותך, ובתי משפט, ולפעמים, כמו במקרה של דנקנר, אתה גם מאבד את השליטה בחברה. זאת אומרת, מצד אחד, אתם ואני לא טייקונים, ובתקופות טובות אנחנו לא הופכים להיות לא דנקנר, ולא תשובה, ולא לבייב, ולא אף אחד מאלה, אבל מצד שני, אנחנו גם לא נופלים בתקופות הרעות, כי בסדר, לא חייבת שום דבר לאף אחד, ואם אני חייבת, אז זה יהיה התחייבויות סבירות ביותר שאני עומדת בהן גם בתקופה שפחות טוב, אוקיי? בסדר, גם אתם ואני אגב, אם יש לנו התחייבויות, משכנת דברים מהסוג הזה, ואם חלילה מפטרים אותך מהעבודה, אז כן, אז נהיית בעיה, בסדר? אבל הם ממנפים בגדול, אז גם הולך בגדול, אבל מצד שני, גם מסוכן בגדול. אז המנוף זה בעצם איזשהו טרייד-אוף בין רווחיות לסיכון, ולכן כמה מינוף לעשות, זה כמובן תלוי בחברה, על איזה סטנדרטים היא הולכת. זה שוב, כמו תמיד, תלוי נורא בתחום העיסוק שבו אתה פועל. אמרתי לכם, נדלנים, מקובל לעבוד עם מנופים יותר גדולים. כי תחשבו, תחום הנדלן זה בעיה, ההשקעות שלהם השקעות אדירות, ואתה צריך עזרה בדברים האלה, אוקיי? אתה רוצה להתרחב, אתה רוצה עוד קניון ועוד קניון ועוד שטחים ועוד, אתה צריך את המנופים האלה. בסדר, בנדלן זה מקובל לעבוד עם מנופים יותר גדולים, תחומים אחרים מקובל לעבוד עם מנופים יותר קטנים, זה הכל תלוי בתחום העיסוק, בענף, מה מקובל, וכמובן, כמו שאני תמיד אומרת, במאפיינים הייחודיים של החברה שגם עשויים להשפיע. בסדר, אבל אין תשובה למה זה מנוף אופטימלי. זה תלוי בעסק. מה שכן אני יכולה להגיד לכם, שמנוף של 90% התחייבויות על 10% הון עצמי, זה אבסולוטית מסוכן. אוקיי? זאת אומרת, גם אם זה מקובל בענף, אוקיי? אם זה מקובל בענף, אז זה במידה מסוימת קצת מרגיע אותי ברמת הניתוח, כי אני אומרת, זה ענף שמקובל לעבוד בו עם 90% התחייבויות על 10% הון עצמי, אבל זה עדיין לא מרגיע אותי במובן שאם החברה שמנתחת עובדת בצורה כזאת, זה מסוכן, נקודה. זה שאחרים בענף גם עובדים ככה, זה לא משנה את העובדה שזה נורא מסוכן. 90% התחייבויות זה נורא נורא מסוכן, נקודה. גם אם זה מקובל אצל אחרים בענף, אבל אם אני מסתכלת על החברה ברמה של לנתח אותה, זה מסוכן, עובדת עם מנוף מסוכן. בסדר? מה זה? סוג של, אפשר להגדיר את זה בצורה כזאת. נכון, אבל זה תמיד מתפוצץ. זה מתישהו מתפוצץ, כי מתישהו תגיע תקופה לא טובה. אין מצב שכולם תגיע תקופה לא טובה, כולם יהיו לא טוב, ורק אתה תצליח. זה עובדה. מפחדים מאוד. הם לוקחים המון ביטחונות, המון ביטחונות והמון הגנות, אבל הנה, יש לכם את פישמן. היום אנחנו דיברתי לבעיה וזה, זה כבר דוגמאות ישנות. פישמן זה הדוגמה מעכשיו. הנה, נו. והוא עשה הימורים עם הלירה הטורקית, לקח כספים, הימורים, נקודה. הוא הלך והימר על הלירה הטורקית, אז הייתה תקופות שהוא הצליח ביג טיים, ואז כולם אמרו, איזה גאון הוא. איך הוא יודע לעשות הימורים האלה, אף אחד אחר לא יודע, רק הוא. כמו שאומרים שיש מומחים בבורסה, ואני טוענת שאין דבר כזה מומחים בבורסה. אף אחד לא מומחה בבורסה, אף אחד לא יכול לנבא מה יקרה בבורסה, אין מומחים לבורסה, אין, אוקיי? זה שוק. אתה לא יכול לדעת מה יקרה בשוק. אז אותו דבר פה, אין מומחים להימורים. אתם מכירים מישהו שהולך ללאס וגאס ותמיד מרוויח? אין דבר כזה. אוקיי, ולהפך, הם תמיד מרוויחים, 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 וככל שהם מרוויחים יותר, הם ככה נהיים יותר הפתקנים, בסוף מפסידים את הכל. זה אותו דבר. זה מאוד דומה ברעיון.
מינוף גבוה, מה שנקרא דינו זה שמתישהו תגיע תקופה לא טובה, כי תמיד, אתה לא תמיד מצליח. שאתה טייקון כזה, גם כאנשים פרטיים, זה לא, אנחנו לא תמיד על ה, מה שנקרא בצד המצליח. כטייקון בטוח שתגיע תקופה קשה, ואז מינוף הוא בעייתי, אבל שוב, יש לנו נטייה, זה טבע האדם כנראה. לשכוח, ולא להיות זהירים, ולא לשמור ליום סגריר, ולא, שוב, מלא דוגמאות שנקלעה חברה למצב קטסטרופלי, לפני זה אתה במצב נפלא, ואתה אומר, איך זה שבמצב הנפלא הם לא שמו משהו בצד? תשמור ליום סגריר, תשמור בצד יתרות, אל תמנף בכזאת גרידיות, תירגע. יש לנו נטייה, ברגע שיצאנו מהסיטואציה ושוב מתחיל ללכת, אתה פתאום שוכח שהמינוף היה בעייתי ושהוא היה מסוכן, ושוכחים, נוטים לשכוח. ושוב, לא רק החברה נוטה לשכוח, לצערי גם הצד השני, שנותן את ההלוואות ונותן, גם שוכחים. או ששוב, אולי לא שוכחים, אבל תחשוב, הם מתפרנסים מזה, הבנקים, זאת הפרנסה שלהם, לתת הלוואות, זה עיקר הכסף, אוקיי? זה סוג שלהם בעצם, לתת הלוואות בריבית גבוהה, לתת לך על הפקדונות ריבית יותר נמוכה ולהתפרנס על המרווח הזה. אז כשיש תקופה טובה וטייקונים כאלה לוקחים ממך מאות מיליונים ומיליארדים ומשלמים לך איזה ריבית, אתה מבסוט לאללה, אתה לא רוצה לעצור את זה. יש כאן תמיד איזושהי בעיה ותמיד שואלים אותי אז איך זה קורה וזה, ואיך אין על זה רגולציה ואיך אין על זה פיקוח. שאלות טובות, אין לי תשובה איך לא מפקחים על הדבר הזה ואיך קורה שבנקים ממשיכים לתת הלוואות וקרנות פנסיה וקופות גמל ממשיכות לקנות את סדרות אג"ח גם כשהם רואים שהוא עובד עם 97%. אין לי תשובה לזה. ואני... יכול להיות, בדיוק. בדיוק. אל תשכחו שכל הקרנות למיניהם משקיעות איך קוראים לו, בדנקנר כזה, כשהוא נחשב לגאון פיננסי, אז אנחנו כחוסכים נורא מבסוטים. כי בסוף השנה היא אומרת לי תשואה גבוהה, קרן, כי היא השקיעה באג"חים שלו והוא עושה חיל. מצד שני, כשהוא מפסיד, אז הוא מפסיד. במפלה האחרונה שלהם, של כל הטייקונים, אמרו שאנחנו כחוסכים, הפסדנו בערך 20% מהכסף שלנו, 15-20% מהכסף שלנו, ואז אנחנו נורא כועסים. גם עכשיו עם פישמן הציבור נורא כועס, כי למה הוא מוחקים לו, מוכנים למחוק לו 1.8 מיליארד ולי לא, אוקיי? אם אני אתקשר לבנק ואגיד שאני לא רוצה להחזיר יותר משכנתא, נמאס לי, יש לי 500,000 שקל חוב, ואין לי, אין לי, אז תמחקו לי, תמחקו. תשאירו אצלי את הבית ותמחקו לי את החוב. אם יעשו את זה לא, אז למה לא הם מוכנים למחוק 1.8 מיליארד? 1.8 מיליארד. ולי 500,000 הם לא מחקו הרי, אוקיי? למה? אולי 20,000. למה? מי שבסוף זה לא הגיע לזה, והכניזו עליו, אבל כאילו אין... זה שאלה מצוינת, זה מאוד מרגיז את הציבור, ובצדק. למה הם מחוק? יש. עוד שאלה מצוינת. עוד שאלה מצוינת. נכון, נכון. אז ככל שמתרבים המקרים האלה, אז ככה מתחילות להתעורר השאלות, ובתקווה שזה ילך אולי לאיזשהו כיוון של חקיקה, פיקוח, משהו, אוקיי? בעייתי. ואגב, הקופות גמל וקרנות הפנסיה וקרנות הנאמנות שמשקיעות, המוסדיים, מה שנקרא, שמשקיעים בכזה טייקון, הם גם אין להם ביטחונות. הבנק לפחות יש לו ביטחונות, להם אפילו לא היו ביטחונות. ולכן מה שאני תמיד אומרת, זה שלמשל במקרה של נוחי דנקנר, שעבד עם 97% התחייבויות, 3% הון עצמי, וכל המוסדיים למיניהם המשיכו כל פעם לקנות סדרות אג"ח חדשות, בלי ביטחונות, בלי שום דבר. היו צריכים ללכת הביתה יחד איתו. אם הוא איבד את השליטה על IDB, הם היו צריכים ללכת הביתה יחד איתו. כי הם התנהגו בחוסר אחריות בדיוק באותה מידה שהוא, מה שנקרא, הלך לכל מיני הרפתקות עם הכסף שלכם ושלי, אוקיי? באותה מידה הם נתנו לו את הכסף בשביל הרפתקות האלה. אז אם הם נתנו והוא לקח, אז שני הצדים אשמים. אז אם הוא הלך, אז גם הם היו צריכים ללכת, אוקיי? זאת הדעה שלי לפחות. זה לא קרה. זאת אומרת, הוא איבד שליטה, אבל כל מנהלי הקרנות למיניהם נשארו במקום, וגם כן לא בסדר. כי תחשבו, אתם ואני סומכים עליהם, נותנים להם את הכסף שלי, של הפנסיה ואת הכל שינהלו אותו בצורה אחראית, והם שמים אותו אצל אחד שגם ככה עם 97% התחייבויות, אז למה לשם? למה אתם לא הולכים למקום יותר בטוח? אז נכון שאני רוצה לראות תשואות כחוסכת, אבל מצד שני, אל תסכן את הכסף שלי אצל מישהו שעובד עם 97% התחייבויות. 97% התחייבויות, אוקיי? אין מצב שמישהו ברדת רואה 97% מנוף, 97% התחייבויות, 3% על עצמי, ולא אומר על זה כלום. אוקיי? שזה גם אנליסטים שעקבו וניתחו והסתכלו וראו ואיך זה שלא אמרו על זה משהו. אבל שוב, השאלות האלה זה תמיד רק בדיעבד. כשזה בשיא ויש אופוריה והכל מנופח והכל נפלא, אף אחד לא שואל שאלות. כולם מלווים, כולם לוקחים הלוואות, שמחה וססון. תמיד ככה. אוקיי? ושוב, התקופה שאנחנו מדברים עליה היא תקופה מצוינת, כי היו המון טייקונים שנפלו והמון הסדרי תספורות ופישמן עכשיו על הפרק.
אתם תראו שתתחיל תקופה כלכלית מצוינת וטובה, וכל הטייקונים האלה יחזרו להרוויח, ושוב יחזרו לתת להם הלוואות, ושוב הם יחזרו לעבוד עם מנופים, זה לא נגמר אף פעם, אוקיי? אף פעם לא באמת לומדים את הלקח ומפסיקים עם זה. כי מנוף זה בעצם בסיס לכל העסקים. אתה חייב מינוף כדי לגדול ולצמוח. תחשבו, עסק שהצליח, חנות, נניח החנות הקטנה שלי בשכונה הצליחה, ואני רוצה עכשיו לפתוח עוד חנות, סביר שעכשיו אני כבר אלך לבנק ובקש איזושהי הלוואה כדי לפתוח עוד חנות. ואז גם היא תצליח ואני רוצה להתרחב לעוד אחת, אז אני אקח שוב הלוואה. כדי לגדול ולצמוח, אתה צריך את ההתחייבויות האלה, השאלה כמה. אוקיי? ואגב, אוסם ושטראוס זה דוגמה מצוינת לשתי חברות גדולות ומצליחות, שעובדות עם מינוף סביר לגמרי, בערך 50-50. אוקיי? אז רק מראה שאפשר. אפשר לעבוד עם מינוף של 50-50 ולהיות חברת ענק ומונופול בתחום, ואפשר. אפשר לעשות את זה גם ככה. ששוב, זאת חלק מהביקורת על כל הסיפור עם הטייקונים. בואו נמשיך רגע. הסברתי, אוקיי, זה בשבילכם מי בכל זאת עובד עם מנופים גבוהים, כמה שזה מסוכן. אז א', הקיבוצים. לא יודעת אם אתם מכירים את הסיפור של הקיבוצים שבכל שנות ה... כל שנות ה-80, כל תחילת שנות ה-80, המחצית הראשונה של שנות ה-80, עבדו עם מנופים מטורפים של 90-95% התחייבויות, והצליחו בגדול, והתעשרו בגדול, ולא שמענו מהם כלום. ואז ב-1985, כשנבלמה האינפלציה בגלל תוכנית הייצוב, או בזכות תוכנית הייצוב, אז פתאום הם התמוטטו כל הקיבוצים, ואז הם התחילו לצעוק שהבנקים רוצחים אותם עם ריביות בלתי סבירות. אוקיי? עד אותה נקודה שהם הצליחו והתעשרו, לא שמענו מילה על הריביות והכל היה בסדר. ברגע שעשו את תוכנית הייצוב וכל הכלכלה פה במשק נבלמה, אז בעצם התחילו לצעוק שהבנקים ממוטטים אותם ורוצחים אותם עם ריבית. שוב, זה בגלל שכמו שאמרתי, כשטוב אז הכל טוב ואף אחד לא אומר מילה, אבל כשרע, אז מגיעות הבעיות, וכאן כמובן כל הטייקונים שכבר הזכרתי ועוד נוספים אחרים, שנקלעו להמון המון הסתבכויות בגלל מינופים, ורק בגלל מינופים, אוקיי? זה הסיבה שכל אחד מהטייקונים שמוזכרים כאן הגיע למקום שהגיע, אם זה דנקנר שאיבד את השליטה, ואם זה כל האחרים שהלכו לכל מיני הסדרי תספורת של חודשים בבתי משפט ועיתונים, אוקיי? זה הכל רק בגלל עוד ועוד התחייבויות, שבעקבות המשבר האחרון של 2008, הם פשוט הגיעו לסיטואציה שמגיע הזמן לפרוע את ההתחייבויות, לפרוע את סדרות האג"ח, ואין להם את הכסף. אין להם. ואז אם אין לך, אז מה תעשה? אז אתה מתחיל להתחנן שיעשו לך תספורת. ואם לא, כמו המקרה של דנקנר, שהלכו איתו עד הסוף ראש בראש, אז מה שנקרא, אתה הולך הביתה, מעביר את השליטה למישהו אחר שיביא כסף, שידאג איכשהו להרים בחזרת החברה. בסדר? שזה גם לא תמיד מצליח, אבל במקרה הזה כן. איך מחשבים את המנוף? אז אמרתי לכם, יש שתי דרכים, בואו רגע נראה אותן, שתי הדרכים האלה שהן בסופו של דבר נותנות את אותה אינדיקציה. אם סך הכל המאזן הוא 50, שזאת השורה התחתונה, הסיכום של המאזן הוא 50, ההון העצמי הוא 10 וההתחייבויות 40, כי ככה זה, אתם יודעים, יש לכם פה. יש כאן, תכף אני ארים, כל מיני התחייבויות שהן 40, יש הון עצמי שהוא 10, אוקיי, והסך הכל הוא 50. זה הסך הכל מאזן, בסדר? מה זה המינוף הפיננסי? זה בעצם היחס בין ההתחייבויות להון עצמי. אז או שתיקח 40 חלקי 10, זה נותן 4, אוקיי? שזה בעצם אומר שעל כל שקל הון עצמי יש 4 שקלים התחייבויות, בסדר? או שתיקח את ההתחייבויות 40 ותחלק בסך המאזן של 50, ואז יוצא לך 0.8. מה המשמעות של 0.8? שאתה ממומן מתוך 50 מיליון של מקורות מימון, 80%, שזה 40 מתוך 50, 80% התחייבויות, אוקיי? עכשיו, אם ההתחייבויות הן 80%, אז ההון העצמי הוא 20%, 80 על 20, זה בדיוק 4 על 1, אוקיי? זאת אומרת, שני החישובים נותנים לך בסופו של דבר בדיוק את אותה פרשנות, המספר ברור שיוצא שונה, בסדר? אבל אתם צריכים להחליט איך אתם יותר אוהבים לחשב, ככה או ככה, בסדר? ורק להתמיד באחת השיטות. הכוונה שלי שאם אתם עושים חישוב לאורך 3 שנים, אז לא פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, אז תקבלו משהו מזוי. בסדר? תתמידו באחת משתי הדרכים, מה שאתם בוחרים שנוח לכם יותר, הפרשנות היא אותה פרשנות לשניהם. או יחס של 4 ל-1 בין ההתחייבויות להון עצמי, או 80% התחייבויות על 20% להון עצמי, זה אותו דבר. בסדר? אוקיי. שוב, מגמות לאורך השנים והשוואה מול חברות אחרות. כאן יש לכם את המגמה לאורך השנים, בחברה כלשהי שסתם המצאתי פה נתונים, זה לא משהו אמיתי. אני רואה מינוף פיננסים שעולה מ-71%
התחייבויות ל-78%, התחייבויות ל-82%, התחייבויות, זאת אומרת, החברה נוטלת על עצמה סיכוני מנוף שהולכים וגדלים עם השנים, אם זה 70%, 80% זה משמעותי, בסדר? אז המגמה, יש פה גידול בסיכון של המנוף, זה אם אני מחשבת את זה בדרך השנייה של התחייבויות חלקי הון עצמי, זה אותו רעיון. אם אני משווה עם חברות דומות, אז למשל, אוקיי, זה נותן לך איזושהי תמונה מה קורה אצל אחרים. מה שאני רואה פה למשל זה שבשתי החברות המתחרות, גם המינוף גדל, אוקיי? אבל הם באופן כללי נוטלות על עצמם סיכוני מנוף יותר קטנים. זאת אומרת, החברה שלי זה גדל מ-70 ל-82, כאן מ-64 ל-70, מ-59, כולם מגדילים מינוף, אבל אני רואה שהחברה שאני כרגע בודקת, באופן כללי עובדת עם מנופים יותר גדולים, לוקחת על עצמם סיכוני מנוף יותר גדולים, וזה מצריך בדיקה. למה זה קורה? בסדר? למה היא עושה את זה? למה היא לוקחת סיכוני מנוף יותר גדולים מהמתחרים שלה? מה בדיוק קורה? ודוגמה אחרת, שהחברות המתחרות בכלל לא מגדילות מינוף. הן נשארות עם אותה רמת מינוף, והיא קטנה יותר או נמוכה יותר מהחברה שאני בודקת. ושוב, זה מצריך להבין למה החברה שאני בודקת כרגע נוטלת על עצמה סיכוני מנוף יותר גדולים. לפעמים אגב זה קורה, עכשיו לאחרונה זה קרה בחלק מהחברות, שהסתכלת וראית שהם לקחו בשנים האחרונות יותר הלוואות והגדילו קצת את המינוף. לא כולן, אבל חלק גדול, כי האשראי נורא זול עכשיו. הריבית כלום, היא אפס. אז כאילו תקופה כזאת כדאי לקחת התחייבויות וכי אתה לא משלם על זה כלום. אבל מצד שני, אתה מגדיל מנוף. אז צריך לקחת את זה בחשבון, כי בעתיד הריבית הרי תעלה, מתי בדיוק ובאיזה קצב ולאן היא תגיע, לא יכול, לא, אנחנו לא יודעים, מסתמכים על כל מיני מומחים שאומרים, אבל ברור שאם אתה לוקח התחייבויות כי הריבית עכשיו היא זולה, אז יכול להיות שזה שיקול נכון, אבל בתור מישהו שמנתח את החברה, צריך לקחת בחשבון שהמינוף גדל, וזה מה שנקרא נקודה שצריך להתייחס אליה, לבדוק אותה וכן הלאה. בסדר? טוב. סיכום של כל מה שדיברנו עד עכשיו, כל היחסים הפיננסיים שדיברנו עליהם עד עכשיו, תשואה להון ושולי רווח, אלה שני יחסי הרווחיות שלנו, אוקיי? יחס שוטף זה נזילות, ומנוף פיננסי זה מנוף פיננסי, בסדר? כל אלה כרגע דיברנו, ומה שאתם רואים במקרה הזה, זה מקרה נורא פשוט ונחמד וקל, שבדרך כלל במציאות לא נתקלים בכאלה סיטואציות שהכל נורא הולך לאותו כיוון ומצביע לאותו כיוון, אם זה היה ככה, החיים היו נורא קלים. אבל מה שאני רואה כאן, זה שהרווחיות של החברה גדלה, התשואה להון גדלה, אוקיי? שזה נחמד מאוד. מצד שני, שולי הרווח מצטמצמים, שזה אומר שהרווחיות הופכת להיות יותר מסוכנת. הנזילות קטנה, אוקיי? שזה גם לא טוב, זה גם מבחינת סיכון אומר שהסיכון של הנזילות גדל, אוקיי? וגם המנוף הפיננסי גדל, שזה גם סיכון. זאת אומרת, מה שיש לכם פה, השורה הראשונה זה רווחיות, תשואה להון, לא מעיד על שום דבר אחר חוץ מהרווחיות. שלושת המדדים הבאים בעצם בודקים סיכון מזוויות מבט שונות. זה בודק את הסיכון של הרווחיות, זה בודק את הנזילות שלך, זה בודק את המינוף שלך, אוקיי? ו... מה זה? לא. שוב, אין תלות, תלוי בין איזה שני יחסים, כי זה בעצם משנה מה יש במונה ובמכנה. למשל, בין תשואה להון לשולי רווח, הם שניהם עם אותו מונה. אז יש ביניהם, לא בהכרח תלות, כי המחנה, אם באחד המחנה עולה ובשני המחנה יורד, אז יכול להיות שיהיו בכיוונים מנוגדים. זאת אומרת, אין תלות או יש תלות, זו שאלה מה יש במונה ובמחנה. ושוב, מאחר שרק אחד מהם יכול להיות אותו דבר, כמו פה, שני אלה, המונה הוא אותו דבר, אבל המחנה שונה. מחנה שונה, פה המחירות יכולות לרדת וההון העצמי יכול לעלות, אז ייקח אותם לכיוון. אין הנזילות למנוף הפיננסי, כמובן שיש לי כסף פחות לזה, זאת אומרת, אני יותר ממונף, לא? המנוף הפיננסי בודק את כל ההתחייבויות שלך לעומת ההון העצמי, וזה בודק רק נכסים שוטפים ולהתחייבויות שוטפות. אוקיי? הוא הולך רק על הדברים השוטפים, כי הרעיון הוא שאתה פה בלחץ מיידי להחזיר את ההתחייבויות. זה מה שהוא בודק, משברים פיננסיים בטווח קצר. אוקיי? אז גם אין ממש תלות. זאת אומרת, יכול להיות שיש לך נזילות פנטסטית, ואתה עדיין עובד עם מנופים גדולים, או שיש לך נזילות פנטסטית, אבל אתה עובד עם מנוף קטן, כי בכל אחד מהם יש דברים שונים במונה ובמחנה. בסדר? אז שוב, זה מצב נפלא. אם אתה רואה מצב כזה ששלושת מדדי הסיכון מצביעים על אותו כיוון, זה נורא כיף, אבל זה בדרך כלל לא קורה. בדרך כלל מקבלים איזושהי תערובת. כל מדד סיכון מצביע על כיוון אחר, סיכון כזה יש גידול, בסיכון ההוא יש ירידה. אנשים אומרים לי לפעמים איך זה יכול להיות, סתם, נחזיר את זה רגע כאן, איך יכול להיות נניח שהשולי רווח מצטמצמים ויש הרעה, אבל הנזילות משתפרת ואז והמנוף גם גדל, אז איך אני בסוף מסיק מסקנה? כל אחד מהמדדים האלה בודק סיכון מזווית אחרת, אוקיי? יכול להיות שזוויות מבט שונות ייתנו לך מסקנות שונות מבחינת מינוף.
יש שיפור נהדר, לא כאן, ואני אומרת, נניח מצב, שמבחינת מינוף יש שיפור נהדר, אבל הנזילות שלך מדרדרת בו זמנית, וגם שולי הרווח מצטמצמים באותו זמן, ואז בעצם כשאתה בסופו של דבר צריך להסיק מסקנה, אז אתה לוקח את כל הנתונים, ועושה להם עיבוד מאוד מאוד רציני, ובסוף מסיק את המסקנות. אבל לא כל מדדי הסיכון תמיד יצביעו על אותו כיוון, כי זה סיכונים מזוויות מבט שונות. יכול להיות שזווית מבט אחת יש הרעה, ובזווית מבט אחרת יש שיפור, לגמרי. אוקיי? שום תלותן ביניהם. בסדר? קבוצת היחסים האחרונה, זה קבוצת היחסים התפעוליים שבודקים את היעילות התפעולית של העסק. כאן אני בעצם מדברת איתכם על שלושה סוגים שונים של יחסי, סוגים שונים של יחסי יעילות תפעולית. אנחנו מדבר על ימי חייבים, ימי מלאי וימי זכאים. אוקיי? שזה בעצם הדברים היומיומיים, שהחוב של הלקוחות, החוב שלך לספקים, והמלאי שאתה מחזיק במחסן, כמה אתה יעיל בדברים האלה, שזה התפעול השוטף של העסק, בואו נראה. דלגת, בואו נתחיל מהחייבים, בסדר? מה שאני מראה לכם כאן זה, תראו, כל שלושת הדברים שרשומים כאן, יחס חייבים, ימי חייבים ומחזור חייבים, זה בסופו של דבר אותו דבר. תשימו לב שבמונה ובמחנה זה אותו דבר, או שבכיוון אחד, שימו לב, זה אותו דבר. או שאתה לוקח את החייבים לקוחות מהמאזן, מחלק במחירות השנתיות מדוח רווח יפסד, בשורה הראשונה, הכנסות, בסדר? מחירות שנתיות זה הכנסות, השורה הראשונה. או שאתה לוקח את הימי חייבים, שזה אותו דבר בדיוק, בסדר? אותו דבר בדיוק, כפול 365 יום, בסדר? ואז אתה מקבל את זה בימים, תכף אני אראה דוגמה. ויש מחזור חייבים, שזה בדיוק ההפך מיחס חייבים. בסדר? אז בית כל שלושה הם אותו דבר. בעצם אותו דבר, כי אתה שם במונה ובמחנה את אותם דברים. אתה צריך בעצם לבחור את אחד מהם, ומה שאנחנו נבחר, כי זה גם מה שהאנליסטים בדרך כלל בוחרים, זה את האמצע, את הימי חייבים. אבל בואו נבין קודם כל מה המשמעות של הדברים האלה, בואו ניתן לכם מספרים. נניח שהחוב של הלקוחות במונה הוא 10 מיליון, המחירות השנתיות של החברה 50 מיליון, אז היחס חייבים יוצא 0.2. מה זה אומר שהיחס חייבים 0.2? רשום לכם למטה, אוקיי? זה אומר מה שזה אומר, תסתכלו על המונה והמחנה, זה אומר שהחוב של הלקוחות מהווה 20% מהמחירות שלך. אוקיי? זה מה שזה אומר. החייבים 10 מיליון, המחירות 50 מיליון. אז יש לך חוב של לקוחות שהוא בעצם 20% מהמחירות השנתיות. בסדר? מה זה ימי חייבים? אותו דבר, 10 חלקי 50 מוכפל ב-365 יום, ואז אתה מקבל את זה בימים. מה זה אומר 73 ימי מלאי? זה אומר שהחברה נותנת ללקוחות, 73 ימי חייבים, טעות שלי, 73 ימי חייבים, זה אומר שהחברה נותנת ללקוחות אשראי ממוצע ל-73 יום. עכשיו למה אני אומרת ממוצע? כי חלק מהלקוחות מקבלים אשראי ל-100 יום, חלק ל-90 יום, חלק ל-60 יום, חלק ל-30 יום, והממוצע ביניהם יוצא 73. בסדר? זה לא שכל לקוח מקבל אשראי 73 יום, חלק מקבלים לי יותר, חלק פחות, הממוצע הוא 73. ומחזור חייבים של 5, כי פשוט אני הופכת את היחס חייבים, בסדר? מחזור חייבים של 5 זה בעצם אומר, מה שרשום כאן, החוב של לקוחות מגולגלים 5 פעמים במהלך השנה. עכשיו למה? מה זה אומר שמגולגלים 5 פעמים? תחשבו שאתה כל פעם נותן ללקוחות אשראי בממוצע ל-73 יום, ואז הרי אשראי זה חלק מההון החוזר, או working capital, הון שעובד בחברה. אתה נותן להם אשראי בממוצע ל-73 יום, הם מחזירים את הכסף, ואתה מיד נותן שוב אשראי בממוצע ל-73 יום, אחרי 73 יום הם מחזירים לך את הכסף, אתה מיד נותן שוב בממוצע אשראי. זאת אומרת, בעצם בכל רגע ורגע, האשראי שהחברה נותנת ללקוחות הוא ממוצע 73 יום. אז זה בעצם אומר שתחשבו, בצורה כזאת, כל 73 יום הם מחזירים שוב נותנת. מחזירים שוב נותנת, מחזירים שוב... אז כמה פעמים זה מתגלגל במהלך השנה? בעצם הלא חזור הזה, 5 פעמים. אני נותנת להם 73 יום, הם משלמים זה פעם אחת. שוב נותנת להם 73 יום, שוב מחזירים זה פעם שנייה, וככה 5 פעמים במהלך השנה. כי כל 73 יום זה יקרה 5 פעמים. בסדר? עכשיו שוב, זה הכל אותו דבר, צריך לבחור אחד. זה, ימי חייבים, עם זה האנליסטים בדרך כלל עובדים, אז עם זה גם אנחנו נעבוד, ובואו מרגע זה נדבר רק על ימי חייבים. בסדר? אז מה שאנחנו רואים פה, כמו שאמרתי לכם תמיד, מגמה לאורך השנים, מאוד מאוד חשוב, מה אנחנו רואים בדוגמה הזאת. בסדר? מה שאני רואה כאן זה שב-2014, ימי החייבים של החברה, ושוב, הצפתי פה סתם מספרים, ימי החייבים של החברה היו 73 יום, שנה אחרי זה כבר 91 יום, שנה אחרי זה כבר 122 יום. זאת אומרת, ימי החייבים של החברה גדלים משמעותית. זה חודשיים וחצי בערך, וזה כבר 4 חודשים. בסדר? זאת אומרת, זה די הרבה. גידול של 50 יום תוך שנתיים זה הרבה. בסדר? אם היית 73 יום וגדלת בעוד 50 תוך שנתיים, זה לא מעט. בסדר? גידול משמעותי. עכשיו, כשאנחנו רואים גידול משמעותי,
זה מדליק לנו נורה אדומה בתור אנליסטים שרואים דבר כזה, הגידול המשמעותי, כל עוד הוא משמעותי, הגידול המשמעותי בימי החייבים מדאיג אותנו. עכשיו השאלה, למה זה מדאיג אותך? מה אכפת לך? מה אכפת לך שכאן היא נתנה בממוצע אשראי ל-73 יום, ופה כבר נותנת בממוצע אשראי ל-122? אוקיי, מה זה? נכון, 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 זה פוגע בנזילות, אבל אתה צודק לגמרי, לגמרי, אבל אני שנייה רוצה שתבינו מה בעצם המשמעות של הגידול המשמעותי הזה, בסדר? קודם כל, אני מקווה שזה ברור, אשראי ללקוחות זה דבר שצריך לממן אותו, אוקיי? כי אתה הרי מייצר סחורות, זה עולה לך כסף, אוקיי? ואז אתה בעצם מוכר ללקוח והוא 73 יום עד שהוא ישלם, אוקיי? זה בעצם 73 יום שאתה לא רואה כסף, בסדר? פה זה כבר 122 יום שאתה לא רואה כסף. זאת אומרת, אתה עכשיו ייצרת ועלה לך כמה שעלה לך, ואתה מוכר לו, הוא לא מחזיר לך את הכסף בעצם, הוא לא נותן לך את התמורה, הוא מחכה עכשיו 122 יום עד שמשלם. זאת אומרת, יש כאן פער הזמן שצריך לממן אותו בעצם במובן מסוים, אוקיי? לתת אשראי ללקוחות זאת השקעה מבחינת החברה, זה משהו שצריך לממן אותו, אוקיי? עכשיו תחשבו רגע, ככל שהכסף נמצא יותר זמן אצל הלקוחות, זה עוד ימים שאני צריך לשלם ריבית. אם לקחתי הלוואה מהבנקים כדי לממן את זה, אם לקחתי הלוואה מהבנקים, כל יום שעובר זה עוד ריבית שאני משלם? ברור, אוקיי? זאת אומרת, אם פה זה היה 73 יום, וכאן זה כבר 122 יום, זה עולה לי כסף. אם הבאתי את הכסף מהלוואה של הבנקים, אז כל יום כזה זה עוד ריבית, אוקיי? ואם לא לקחתי את זה מהלוואה של הבנקים, אם זה הכסף שלי שהושקע פה, אוקיי? גם, כל יום שעובר, גם אם זה הכסף שלך, כל יום שעובר, הכסף שלך בעצם שוכב אצל הלקוח, אוקיי? יכולת לעשות איתו בינתיים משהו אחר עם הכסף הזה. אוקיי? יכולת לקבל עליו, שים אותו בבנק, היית מקבל עליו איזושהי ריבית. בינתיים הוא אצל הלקוח, אז אתה מפסיד את הריבית הזאת. זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה להגיד, הסיבה הראשונה שגידול כזה משמעותי מדאיג אותי, זה כי יש כאן עלויות מימון. יש עלויות מימון, את הזמן הזה שהכסף שוכב אצל הלקוח, אתה צריך לממן. נורא חשוב, אוקיי? אז ככל שהגידול כאן הוא יותר משמעותי, ככה זה מגדיל עלויות מימון, ואתה יודע, עלויות מימון זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון כשאתה מסתכל על נתונים ומנתח חברה. זה דבר ראשון. הדבר הזה זה עלויות מימון שצריך לקחת אותו בחשבון. מה עוד יכול להדאיג? כאן הכסף שוכב אצל הלקוחות רק 73 יום בממוצע, פה הוא כבר שוכב אצל 122 יום בממוצע. זאת אומרת, יש יותר סיכון לחובות אבודים. חובות אבודים, חובות בעייתיים, נכון? ככל שהכסף שוכב יותר זמן אצל הלקוחות, ככה יש יותר סיכון שאני אולי לא אראה את הכסף בסוף. תחשבו על זה בצורה כזאת. זאת אומרת, יש פה גם סיכון לחובות אבודים. ושוב, אני מדברת איתכם רק כשהגידול הוא משמעותי. תכף אני אסביר לכם למה, בסדר? רק כשהגידול משמעותי, זה מדאיג אותי, ואז אני שואל את עצמי למה זה מדאיג. זה מדאיג כי זה עלויות מימון שפה צריך לשלם אותן, כי יש יותר סיכונים לחובות אבודים, בסדר? והדבר השלישי, יותר עלויות מעקב. אחרי חוב של לקוחות אתה צריך לעקוב. בתור עסק יש מישהו שאחראי לעקוב אחרי הלקוחות, לראות בדיוק איפה הם נמצאים, כן משלמים, לא משלמים, פשט רגל, לא פשט רגל, יש מה שנקרא מעקב. ככל שהכסף שוכב אצל הלקוחות יותר זמן, ככה כל עלויות המעקב שלך יהיו יותר גדולות. בסדר? זאת אומרת, כשהגידול הוא מדאיג, אוקיי, או כשהגידול הוא משמעותי, אנחנו דואגים בעצם בגלל שלושת הדברים האלה. יש את ההוצאות מימון של האשראי ללקוחות שגדלות, יש את הסיכון לאי גביית חובות, ויש כמובן את ההוצאות מעקב וגבייה, שככל שזה שוכב שם יותר זמן אצלו, אז ככה יותר כסף על מעקב. בסדר? אז יש, אגב, לכל חברה יש לה דוח שנקרא גיול לקוחות, גיול מהמילה גיל, אוקיי? שזה דוח שמראה את הגיל של החובות. ואז כשאתה קורא את מי שמקבל את הדוח הזה, זה בדרך כלל רק קורא חשבון שבא לעשות ביקורת. אבל הוא עובר הדוח הזה, ולפי הגיל של החוב, הוא יכול גם להעריך כמה מהחוב הזה זה כבר חוב אבוד וחוב שהחברה לא תזכה לראות, וכמה מהחוב זה חוב שעוד סביר להניח שהיא תצליח לקבל. בסדר? ככל שהגיל של החוב יותר גדול, ככה אתה לאט לאט מתחיל להבין את התמונה שזה מדובר בלקוח שלא ישלם או יתקשה לשלם, שתהיה איתו איזושהי בעיה. בסדר? אז זה לגבי ימי החייבים. עכשיו, דבר קטן שאמרתי שאני אחזור עליו. אם יש פה גידול, נניח שהייתי כותבת לכם כאן 73 יום, 80-90, אוקיי? אז 73-80-90 זה גם, אם מדגדג לך נורא להגיד שיש פה מגמת גידול, אז סבבה, אתה יכול להגיד שיש מגמת גידול, אבל גם כשאתה אומר מגמה, צריך להגדיר אם זה מגמה משמעותית או חלשה. זאת אומרת, זה לא מספיק להגיד זה גדל, כי 73-80-90 אז בעיקרון זה גדל, אבל תגיד שזה גידול לא משמעותי, תסביר, תגיד שזה גידול לא משמעותי ולא מדאיג, אוקיי? צריך אולי להמשיך לעקוב, לראות לאן זה הולך, בסדר? זה תמיד טוב, בסדר? אבל אם זה 73, 80, 90, זה עדיין לא מדאיג. למה זה לא מדאיג? כי תחשבו רגע,
כל שנה עוד 10 ימים, פחות 10 ימים. הרי מה ידיג אותי? מה שידיג אותי זה ההוצאות מימון, הסיכון שאני לא אגבה את החוב וההוצאות מעקב. עוד 10 ימים לפה לשם זה שום דבר מבחינת הוצאות מימון, זה לא משמעותי, אוקיי? זה בטח לא משמעותי מבחינת סיכון לאי-גביית חוב, מה אם יהיה עוד 10 ימים או פחות 10 ימים אצל הלקוח, זה מה שמשנה, אוקיי? וכמובן הוצאות המעקב, כשזה 10 ימים או שבוע או שבועיים, זה לא רציני, בסדר? כשזה מתחיל להיראות כמו גידול יותר משמעותי, אז אתה מתחיל לדאוג. זאת אומרת, תמיד צריך להגדיר מגמה, אבל גם את העוצמה שלה. אל תעשו מכל שבוע או מכל 10 ימים כבר מגמת גידול וסרטים, אוקיי? אתה יכול להגיד, זה גדל ממש בקטנה, וזה כרגע לא מדאיג, ורק צריך להמשיך לעקוב אחרי זה. בסדר? יופי. רק שתדעו את מה שכתוב פה. למה בכלל היחס הזה אנחנו מסתכלים עליו? כי מסתבר שכל החברות, וזה לא רק בארץ, זה גם בכל אותו רעיון, כל החברות שהתמוטטו בשנים האחרונות ופשטו רגל, אם הסתכלת על הדוחות הכספיים שלהם לקראת ההתמוטטות, כמה רבעונים או אפילו שנתיים, שלוש לקראת ההתמוטטות, תמיד רואים גידול בימי החייבים לקראת ההתמוטטות, זה ודאי. מהסיבה הפשוטה, שהחברה יודעת שהיא בצרות, היא יודעת שהיא בקשיים. עכשיו, כשאתה יודע שאתה בקשיים ושאתה בצרות, אתה עושה כל מה שאתה יכול כדי לנסות להציל את העסק, אוקיי? אחד הדברים שחברות עושות בסיטואציה כזאת, זה מנסות למכור וכמה שיותר. עכשיו, כדי למכור וכמה שיותר, אתה צריך להציע אשראים בתנאים נוחים להרבה זמן, וגם לכל אחד שבא. אוקיי, בלי לבדוק אותו, בלי לבדוק את היכולת שלו, ככה, כשאתה מצליח אחרי זה, אולי לא לכל אחד תיתן אשראי, קודם תבדוק את היכולת שלו, תעשה ברורים. ברגע שאתה נכנס לקשיים ואתה יודע שזה כבר מה שנקרא ניסיון אחרון להציל את העסק, אתה מגדיל את האשראים ללקוחות ביג טיים מבחינת הזמן שאתה נותן להם, מבחינת למי אתה נותן, אתה עושה כל מה שאתה יכול כדי מה שנקרא למכור כמה שיותר ולהביא לקוחות, אז אתה מגדיל באופן אוטומטי את האשראי ללקוחות וזה מגדיל גם את הימי חייבים, וזה בדוק העניין הזה. כל החברות שהתמוטטו בשנים האחרונות, אם בודקים את ימי החייבים שלהם, הם גדלים משמעותית לקראת הרגע הזה של ההתמוטטות או הנקודה הזאת של ההתמוטטות. וכמובן שהשאלה הזאת זה מה זה אשראי סביר ללקוחות? כמה ימי חייבים הגיוני לתת, אוקיי? האם הגיוני לתת 30 ימי חייבים, 60 ימי חייבים, 120 ימי חייבים, 90, 70? מה זה אשראי סביר ללקוחות או מה זה ימי חייבים שהם סבירים? מה התשובה? תלוי. תלוי בעסק, תלוי בחברה. זה בעיקר, כמו שתמיד אני אומרת, תלוי בתחום העיסוק ובענף, מה מקובל? בסדר? וכמובן, תלוי גם בחברה. בחברה או בעסק, תלוי גם במאפיינים האישיים שלך, אבל גם במאפייני ענף ובמה קורה אצל האחרים. מה זה? יכול להיות שכן, שהאופי של הלקוחות שאיתם אתה עובד, גם מכתיב לך את זה. אוקיי? שזה, שוב, זה כבר ברמת ענף. כי אם הענף או תחום העיסוק שלך הוא כזה, שהלקוחות יש להם איזה כוח עליך, או שהלקוחות הם מסוג מאוד מסוים, אז שוב, התנאי שוק מכתיבים לך את זה בעצם, שזה שוב, הענף ותחום העיסוק שלך מה שמכתיב, כי הלקוחות הם חלק מזה, בסדר? עכשיו, דוגמאות, מונופול המלט נשר, אוקיי? הוא לא נותן בכלל אשראי, אין שם ימי אשראי, אין שם ימי חייבים, לא נותנים, למה? ככה? כי אם לא מוצחם ביניך, תלך למישהו אחר, יש מישהו אחר? לא, אז אין אשראי, אוקיי? כי לא חייב. לא חייבת אתך אשראי, כי אין לך על מישהו אחר ללכת, אני מונופול. אז או שתסתדר איתי, או שתלך הביתה, לא חייב לך כלום. יש ענפים שבהם נהוג לתת בממוצע 30 ימי אשראי, ענפים שבהם נהוג לתת 90 או אפילו 120. למשל, כל רשתות השיווק, השופרסל, כל אלה, הם למשל בחגים, פתאום אתה רואה עונתי משהו, אתה רואה פתאום שבחגים יותר ימי אשראי או יותר ימי חייבים, בתקופות אחרות אולי פחות. זה נורא תלוי בחברה שאתה מנתח, מה מקובל, איך עובדים שם. וגם כמובן בחברה עצמה, אפרופו שופרסל, אני עוד מעט אראה לכם דוגמה שתראה לכם מה היכולות של שופרסל מבחינת הימי חייבים, מה היא מסוגלת לעשות ללקוחות מול מה שהיא מסוגלת לעשות מול הספקים, ואני אראה לכם אותה יחסית לחברות אחרות שאין להם את היכולות של שופרסל. זאת אומרת, ברגע שאתה שופרסל כזה, יש לך גם יכולות וזה גם מכתיב את מה שתעשה. בסדר, אז זה חשוב העניין הזה. אגב, יש לי, לעניין הזה יש לי תמיד דוגמה מאוד טובה, קרוב לבית שלי. יש, כמעט תמיד יש אנשים שמכירים, יש ברמת השרון, יש מסעדה שנקראת עדנה. היה גם פעם סניף בתל אביב, אני חושבת, אוכל פרסי, כן. אז הסניף הראשון, אני חושבת, זה היה ברמת השרון, זה היה גם בעדנה, בסך, בתל אביב. הסניף ברמת השרון זה סניף הדגל, אוקיי? והמסעדה הזאת, אני כבר בערך 40 שנה נמצאת שם, אוקיי? ואני 40 שנה, כי
כילדה לא באמת עקבתי, אבל בערך מגיל הנערות התחלתי לשים לב למסעדה הזאת, כי אי אפשר שלא, אם אתה קצת, אם הדברים האלה מעניינים אותך, אני זה המהותי, זה תמיד עניין, אבל מי שלא, אז כנראה לא שם לב. מגיל מאוד קטן, שוב, הייתי נערה, שמתי לב לדבר מדהים, וכמובן 40 שנה כבר בערך הם נמצאים, ו-40 שנה זה התופעה הזאת רק הולכת ומתגברת. זאת מסעדה שאם אתה, שוב, הם ברמת השרון, זה כאילו, אתה מצפה שיהיה פרסומות, שלטי חוצות, עמודים כאלה על האי תנועה, אתם מכירים את העמוד הזה של האימא, משהו, איזושהי פרסומת במקומון, פרסומת, מודעה, משהו, 40 שנה, אין פרסומת במקומונים, אין שלטים בחוצות, לעולם, לעולם עד היום. לא ראיתי שלט אחד ברחוב שמפרסם את מסעדת עדנה, ולא ראיתי שום הודעה במקומון שמפרסמת את מסעדת עדנה. ואגב, מה זה? היא מוסתרת, המיקום של המוסתר, היא נמצאת ליד תחנת המשטרה, בתוך איזה סבך כזה של עלים, אתה פתאום יש איזה דלת. אתה אומר לעצמך, מה זה? יש שלט, משהו, עדנה, מסעדה, כלום. אתה לא יודע לאן אתה נכנס, אין אפילו שלט מסעדת עדנה, אפילו לא ברמה הזאת. זאת אומרת, אפס השקעה בפרסום, אפילו לא בשלט שום דבר, ופתאום איזה דלת שזזה כזאת באמצע השיחים. אתה בדיעת המשטרה, בכלל לא מקום של חנויות ולא של שום דבר, אוקיי? מה שנקרא middle of nowhere. המסעדה הזאת, שלא מפרסמת ולא תורחת ולא שלט ולא שום דבר, וגם לא משפצים בפנים ולא כלום, כלום, כלום. אם אתה מתקשר ביום ראשון בבוקר ואתה אומר שאתה רוצה להזמין שולחן ליום שישי בערב, אין. אין מקום. שבת? גם לא. מיום ראשון, אין, לא לשישי ולא לשבת, אוקיי? אם אתה רוצה שבוע אחרי זה, אז אולי, אוקיי? וגם ליד השירותים אולי. פשוט ככה, פוצצת בכל שעות היום, יש להם ברנץ' משמנץ' עכשיו, היא יחסית גם זולה, ואתה פשוט, אני אומרת לכם, 40 שנה ואני עוקבת אחרי מספיק זמן, תכלס תעלומה. עכשיו, בדיוק, זה הסיבה שהזכרתי אותה, אוקיי? אין אשראי. אתה מתקשר אליי, אומרים לך, זה רק צ'קים ומזומן. אין, ימי חייבים, אין ימי חייבים. הם לא נותנים אשראי לאף אחד, גם לא ליום. בסדר? או צ'ק או מזומן, אין ימי חייבים. עכשיו, מה תגיד להם? אבל מסעדות אחרות כן לוקחות אשראי? אל תבוא אם אתה לא רוצה. תכלס, לא זקוקים לך, אוקיי? הם פשוט, ושוב, המסקנה היחידה זה שהדבר הזה עובר מפה לאוזן. פשוט אנשים מבסוטים, נהנים, כי גם האוכל מצוין, כמו שחלקכם יודעים, וגם המחיר סביר לכל כיס, פשוט הולך להם, אוקיי? וגם במסעדה עצמה, אגב, כשאני הייתי ילדה והם נפתחו, זה כמובן היה חדר קטן, אוקיי? ועם השנים הם קנו עוד חדר ליד, ועוד חנות ליד, ועוד חנות ליד, והיום המסעדה, וזה הקטע, הם גם לא משפצים בפנים, המסעדה מורכבת מחדרים חדרים. אתה רואה שזה, הם קנו שם כל מיני חנויות אחת ליד השנייה, והם אומרים לך, אתה תלך בפנים בחדר הזה, בחדר ההוא, היא מורכבת מחדרים חדרים, הם לא משפצים, הם לא משקיעים, הם לא תורכים יותר מדי, בטח שלא בנושא של... והמסעדה מפוצצת כל ימות השבוע, מברנץ' ועד הלילה. פשוט מפוצצת, אוקיי? ואתה אומר לעצמך, איך זה שאין ימי חייבים? הרי כל מסעדה אחרת לוקחת ממך אשראי, איך זה שאתם לא לוקחים? כי ככה, כי אין חוקים, אוקיי? כל עסק עם המאפיינים שלו, אתה צריך לנתח פר עסק. כמובן שתחום העיסוק תמיד מאוד ישפיע, אבל הנה פה זה דוגמה שאפילו התחום לא ממש משפיע, כי אם אתה מסוגל לעשות את מה שהם עושים כבר 40 שנה, אז אתה יכול גם להחליט שאין אשראי. בסדר? זאת אומרת, זה נורא תלוי בחברה שאתה מנתח. אין לנו חוקים מה זה ימי חייבים סבירים. אין. זה תלוי בעסק. אוקיי? יופי. כאן אתם יכולים לראות רק ימי חייבים של כל מיני חברות. אוקיי? הנתונים מלפני שנה וחצי, זה לא משנה. כל אחד עם שלו. כל אחד עם ימי חייבים אחרים. אתה לא יכול לבוא ולהגיד לאלביט מערכות, אתם עובדים פה עם 128 ימי אשראי, זה לא בסדר כי דלק רכב עובדת רק עם 28 יום. מה קשור? לא אותו תחום עיסוק, לא אותו ענף, לא אותו סיפור. כל אחד, משהו אחר לגמרי. בסדר? יופי. עוברת אתכם למלאי, אותו רעיון בדיוק, רק עם מלאי. אוקיי. הערה קטנה לגבי המלאי. בעיקרון, כשדיברנו על החייבים, כן, זה לא משנה. סוכרים את הכרטיס אשראי? כן. כן, אני מניחה. שוב, זה לא... גם קסטרו בעצם. כן, כן, לא... כן, סוכרים. לא אמורה להיות בעיה עם זה. כן. טוב, אז אני שנייה מחזירה אתכם רגע לכאן. תראו, בחייבים, לקחנו את החייבים של הלקוחות, חילקנו במחירות. אוקיי? בהכנסות ממחירות.
במלאי אני בעיקרון רוצה לעשות אותו דבר, אני רוצה בעצם לבדוק את גודל המלאי ביחס למחירות. כמו שבדקתי את החוב של לקוחות ביחס למחירות, אגב, כמעט כל דבר אנחנו בודקים ביחס למחירות. כי אתה אומר, אם יש לך X מחירות, אז אתה רוצה כל דבר לבדוק כאחוז מהמחירות, בסדר? אז גם את המלאי הייתי רוצה לבדוק ביחס למחירות, אבל יש בעיה קטנה, אוקיי? המלאי, שזה המונה, הוא במחירי עלות. אתם זוכרים שהמלאי במחסן, אתה מחשב אותו לפי כמה הוא עלה לך. למה? כי אתה לא יודע בכמה תמכור. יש מלאי שילך לפח ולא תמכור אותו אפילו בשקל, ויש מלאי שתמכור אותו במחיר מלא, ויש מלאי שתמכור אותו במחיר חלקי. אתה יכול לדווח על המלאי רק לפי מחיר העלות שלו, לפי כמה הוא עלה לך. בסדר? תמיד. בסדר? אז המלאי במונה הוא במחירי העלות. עכשיו, אם אתה הולך על המלאי במחירי העלות, אתה לא יכול לחלק את זה במחירות, כי המחירות זה במחיר מחירה. אוקיי? ומחיר עלות ומחיר מחירה זה לא אותו דבר. בסדר? אז בעצם מה צריך לעשות? מאחר שאין לי יכולת לבטא את המלאי במחירי מחירה, כי אין לי מושג בכמה הוא ימחר. חלק גם ילך לפח, בסדר? אז הדבר היחידי שאני יכולה לעשות זה לקחת את המחירות במחיר עלות. עכשיו, מה זה מחירות במחיר עלות? זה עלות המחירות. זה החומרים, העבודה החוש, זה עלות המחירות, זה בדיוק כמה עלו לך המחירות. הרי אתם זוכרים שאנחנו את המלאי שיש במחסן בסוף השנה, אנחנו מפחיתים מעלות המחירות? למה? כי זה לא נמכר. אם זה לא נמכר, אז זה לא יכול להיות חלק מעלות המחירות, בסדר? אז זה בדיוק העניין. עלות המחירות זה העלות, במחירי עלות של כל מה שנמכר. בסדר? אז זה בדיוק מה שאתה רוצה. ואז בעצם מה שאתה מקבל פה, זה בעצם את המלאי ביחס למחירות, כשהכל במחירי עלות. זה המשמעות בעצם של מה שקיבלת פה. את המלאי ביחס למחירות, כשהכל במחירי עלות, בסדר? ואם תכפיל כפול 365 יום, אז אתה בעצם מקבל את המלאי בימים. אוקיי? שבעצם, שוב, מה זה ימי מלאי? זה אומר כמה זמן בממוצע המלאי שוכב במחסן לחברה. כמה זמן בממוצע עד שהיא מוכרת את המלאי שלה בעצם, או כמה זמן בממוצע המלאי שוכב במחסן. וגם פה אפשר לדבר על שלושה יחסים, אבל הם אותו דבר כל השלושה, כי המונה והמחנה בעצם אותו דבר. בואו נתמקד רגע בימי מלאי, בסדר? תסתכלו אותה דוגמה כמו קודם. נניח שהמלאי שלך הוא 20 מיליון, כל המלאי, כל סוגי המלאי, בסדר? 20 מיליון, עלות המחירות היא 100, כי אנחנו צריכים את זה במחירי עלות, בסדר? כפול, סליחה, שווה 0.2, שזה בעצם אומר שהמלאי מהווה 20% מהמחירות שלך, במחירי עלות הכל, בסדר? ימי מלאי יוצא פה 73 יום, שזה אומר שהחברה מחזיקה מלאי שיספיק בממוצע ל-73 יום, ואז היא מוכרת ושוב ממלאת ל-73 יום, בסדר? בממוצע. אגב, זה בממוצע, כי חלק מהדברים שוכבים במחסן 30 יום, וחלק 60, וחלק 100, וחלק 200, הממוצע, בסדר? תחשבו, זה לא... ומחזור מלאי 5 כמו קודם. אם אתה כל 73 יום ממלא את המחסן, מוכר. ממלא את המחסן, מוכר, ממלא 5 פעמים במהלך השנה, הסיפור הזה מתגלגל. ושוב אנחנו מתמקדים בחלק של הימים. בסדר? גם פה, בודקת לאורך 3 שנים, מגמה, תמיד אחד הדברים הכי חשובים. גם פה אני רואה גידול מדאיג בימי המלאי. גידול משמעותי, גידול שהוא מדאיג אותי. למה הוא מדאיג אותך? רעיון דומה. אוקיי? למה אכפת לך שפה המלאי שכב 73 יום בממוצע המחסן, ואחרי שנתיים הוא כבר שוכב 122 יום במחסן? שזה כמעט כפול, תכלס. זה גידול משמעותי. בסדר? למה זה מטריד אותך? מה אכפת לך? כי שוב, אם אתה מנתח דוחות ואתה רואה דבר כזה, אתה תתייחס לזה. אתה תדבר על זה ואתה תתייחס לזה, אתה תבדוק ממה זה נובע, ואתה תרצה לראות אם הגידול במלאי הזה הוא מצביע על משהו בעייתי. זאת אומרת, הוא מדאיג במובן שהוא מדליק לך נורה אדומה. בסדר? ואתה תצטרך ללכת לבדוק אם באמת זה מדאיג, או שיש סיבה סבירה. בסדר? אגב, אני חושבת שאמרתי את זה אולי בשיעור השני או השלישי, בסדר? יכול להיות שהחברה עכשיו מגדילה משמעותית את המלאים במחסן, כי היא עומדת לצאת לשווקים בחול. אוקיי? ואתה תראה גידול משמעותי במלאי, אבל אם תבדוק את זה, ואתה תראה שזה נובע מיציאה לשווקים בחול, אז יכול להיות שאתה תירגע והכל בסדר. אוקיי? אבל כשהגידול במלאי הוא משמעותי, זה מדאיג. למה זה מדאיג? כמו קודם. אופס, רשום כבר, סליחה. יותר עלויות מימון, כי לממן מלאי צריך, אתה צריך כסף בשביל שיהיה לך מלאי. אוקיי? אתה מייצר, ממלא את המחסן, ולא מוכר בינתיים. כל עוד זה שוכב במחסן, אתה לא מוכר. אתה לא מקבל שקל, אתה ייצרת, ואתה לא מקבל שקל כי זה שוכב בינתיים במחסן. אז יש כאן מימון, צריך לממן את זה, אוקיי? מימון, זאת אומרת, לממן את זה, צריך גם לשלם עלויות מימון, ריבית. אם לקחת הלוואות מהבנקים לצורך העניין, כדי למלא את המחסנים במלאי, לקחת הלוואות מהבנקים, כל יום שעובר זה ריבית. אם מילאת את המחסנים במלאי מהכסף שלך, אז כל יום שהכסף שלך שוכב במחסן, זה יום שאתה מפסיד עליו משהו במקום אחר. מה, אם אתה שם את הכסף שלך במחסן, במלאי,
לא ברור שאתה בינתיים יכול לקחת את הכסף הזה למקום אחר, אתה מפסיד משהו, אולי ריבית, אולי תשואות, לא יודע, מפסיד, בסדר? אז יותר עלויות מימון, ככל שימי המלאי גדלים, יותר עלויות מימון, יותר סיכונים למלאי מת. אם המחסן, אם המלאי שוכב במחסן יותר זמן, אז יותר סיכוי שהוא גם ימות בסוף המלאי הזה, ולא שווה כלום, זרוק אותו לפח, בסדר? וכמובן יותר הוצאות החזקה וטיפול. אני לא יודעת כמה אתם מתמצאים בזה, אבל מלאי זה דבר שצריך לתחזק, וצריך לתחזק אותו היטב. זה לא משנה אם זה מלאי של בגדים בקסטרו, או שזה מלאי של מזון באוסם שטראוס, או בשופרסל, או... מלאי צריך לתחזק, אם זה טמפרטורה, אם זה מבחינת לחות, אם זה מבחינת whatever. מלאי זה דבר שצריך לעקוב אחריו ולתחזק אותו אם אתה לא רוצה שהוא יהפוך למלאי מת. אפילו רכיבים אלקטרונים, אוקיי? שלא יקבל קורוזיה, שלא יקבל כל מיני דברים, לא יודעת מה. כל אחד עם הטיפולים וההחזקות שלו, אבל זה דבר שצריך לתחזק, וזה עולה כסף. וככל שהוא שוכב במחסן יותר זמן, ככה יש יותר עלויות תחזוק. בסדר? ולכן, שוב, אם הגידול הוא מדאיג או משמעותי, אני דואגת מהסיבות האלה. בסדר? זה מה שמדאיג אותי. זה מה שמדאיג אותי בעצם. בסדר? עכשיו שוב, אם זה גידול קטן, 70, 80, 90, אז לא קרה כלום. בסדר? אל תעשו סיפור גדול מכל חתיכת גידול של 10 ימים או שבוע, כי אין טעם לעשות מזה סיפור גדול, כי עלויות המימון, הסיכונים למלאי מת וההוצאות תחזוקה, הן לא כאלה משמעותיות כשזה עוד 10 ימים או פחות 10 ימים. אז זה לא כזה משמעותי. בסדר? ולכן אז זה לא ידאיג אותי. זה מדאיג אותי מהסיבות האלה, והסיבות האלה הן משמעותיות כשאנחנו מתחילים לדבר על הרבה ימים כל פעם. בסדר? יופי. גם פה, מרבית החברות לקראת ההתמוטטות שלהן, אם התמוטטו, לקראת ההתמוטטות ימי המלאי גדלים. עכשיו למה? כי אתה לא מוכר. לקראת ההתמוטטות אתה מתחיל להיות במצוקה, אתה לא מצליח למכור, אוקיי? ואז המחסנים שלך פשוט צוברים מלאי, והימי מלאי הולכים וגדלים בדוק. כמו שימי החייבים גדלים, כי אתה מנסה בניסיונות נואשים אחרונים להציל את העסק ולתת לאנשים אשראי, כדי שיבואו ויקנו, ככה אתה לא מצליח, ולכן אתה נתקע עם הסחורות במחסן, וימי המלאי גדלים משמעותית, והדבר מדאיג ובצדק, כי כל המקרים האלה זה חברות שהתמוטטו. ושוב השאלה, מה זה מלאי סביר בחברה? כמה ימי מלאי אנחנו רוצים שיהיו? אנשים תמיד רוצים, תני לי מספר. 50 ומעלה לא טוב, 50 ומטה כן טוב. אין דברים כאלה, זה תלוי בחברה. ושוב, הדוגמה. אם אנחנו מדברים על סטקיה, אני מאוד מקווה שאין להם מלאי. אוקיי, ואם יש מלאי, אז שיהיה מלאי של תבלינים ודברים מהסוג הזה, ולא שום דבר מעבר. מקווה שלא סטייקים, בסדר? כי זה סטייקיה, לא אמור להיות מלאי. ואם יש מלאי, אז שיהיה של ימים בודדים, וגם לא של סטייקים, של דברים אחרים. אז, אוקיי? יש ענפים שבהם המלאי נע בין 60 ל-90 יום, הלבשה. ענף ההלבשה נהוג להחזיק מלאי של עונה. אוקיי? עכשיו, בארץ עונה זה קיץ. ואין יותר מזה, האמת, יותר מדי. זאת אומרת, בוא נגיד, באפריל-מאי זה מתחיל, וזה נגמר בדצמבר בערך. 8 חודשים קיץ ועוד 4 חודשים עונות אחרות, שאנחנו לא יודעים אפילו להגדיר מה זה בדיוק, אבל זה... וגם אגב, בתוך העונות האחרות, הקיץ מתגנב מדי פעם עם איזה שרב נחמד. בקיצור, בישראל יש קיץ. אגב, בישראל, קסטרו, פוקס, כל אלה, הן לא באמת מחזיקות 90 יום. כי שוב, 90 יום זה מלאי של עונה, זה בהנחה שיש לך 4 עונות. בישראל הן מחזיקות יותר, 130 יום, 140 יום. בישראל זה הגיוני, בסדר? חד משמעית, הן מחזיקות יותר ימי מלאי, וזה בסדר, אף אחד לא מתרגש מזה, אבל בעיקרון ענף ההלבשה ואזור העונה פלוס מינוס זה מה שהגיוני שיהיה. ענפים שמחזיקים מלאי של שנה, שנתיים, תחשבו רגע בענף הנדלן, יכול להיות שיש לך מלאי דירות גם של שנה או יותר מזה, בסדר? זה הכל תלוי בתחום העיסוק שלך ובמה שמקובל, אוסם שטראוס כאלה, הם, ימי המלאי שלהם זה סדר גודל של 30 יום, כי זה מזון, אוקיי? אבל גם פה זה ממוצע 30 יום. יש לאוסם פסטות שזה, יש להם תאריך תפוגה גם של עוד חצי שנה מהיום, בסדר? ויש דברים אחרים שלא, אוקיי? ואותו דבר, איך אומר, אותו דבר שטראוס. בשטראוס הימי מלאי הם טיפה יותר קטנים משל אוסם, אבל זה לא מפתיע, כי בשטראוס יש הרבה מחלבות, אז המחלבות זה מה שנקרא אורך חיי, היכולת שזה ישקע במלאי הרבה זמן, הוא לא גדול. בקיצור, הכל תלוי בתחום העיסוק, בחברה, בענף וכן הלאה. וכאן, ההערה הזאת מאוד חשובה. זה, לבדוק מגמה לאורך השנים, כי מגמה זה מה שאנחנו בעצם מחפשים. טוב, מה שאתם רואים פה בעצם, אחרי שדיברנו על ימי חייבים וימי מלאי, איזושהי דוגמה שמראה לכם בעצם עוד דרך לבדוק את הדברים, בסדר? מה שאני עושה פה, אני בעצם מחברת בין שניהם, הרי זה שניהם בימים, אז אני יכולה, ימים וימים אפשר לסכום. מה שאנחנו רואים פה, תסתכלו שנייה, אם ב-2014 זה היה 73 ימי חייבים ועוד 77 ימי מלאי, הסכימה של זה זה 150 יום. מה זה אומר? זאת אומרת שבעצם
מהרגע שקניתי מהספק או ייצרתי בעצמי, זה לא משנה, מהרגע שסיימתי לייצר נניח, נכנסה הסחורה למחסן ל-77 יום בממוצע, ואז מכרתי אותה ללקוח שקיבל 73 יום בממוצע אשראי. זאת אומרת, מהרגע שבעצם סיימתי לייצר, עד שאני אראה כסף, יעברו בממוצע 150 יום. זה המשמעות בעצם. קודם במחסן, אחר כך נמכר ואשראי. אז בעצם עובר פה 150 יום, זה 5 חודשים, זה המון זמן. Okay? וככל שאנחנו מתקדמים עם הדוגמה הזאת, פה זה כבר 222 יום, בעצם מהיום שסיימת לייצר או לקנות מהספקים, עד שתראה כסף. כי קודם זה ישקע במחסן 100 יום, ואחר כך עוד 121 יום אצל הלקוח, עד שתראה כסף יעבור המון זמן. בסדר, זה בעצם עוד דרך לבדוק את הדברים. אפשר לחשב ימי מלאי בנפרד, ימי חייבים בנפרד, אבל אפשר גם לעשות איזשהו חיבור ביניהם ולקבל כאן איזושהי תמונה על כמה זמן ייקח עד שתראה את הכסף בסופו של דבר מהסחורה הזאת. בסדר? גם אם קנית אותה מהספק וגם אם ייצרת אותה בעצמך, זה לא משנה. שאלות על זה? האחרון, לפני האחרון, רק תסתכלו כאן, ימי מלאי של כל מיני חברות, בסדר? באלל 3 ימים. אורמט, שזה חשמל ממקורות ירוקים, 30 יום, שטראוס, 66 יום. זה גם כן לא... זה כל סוגי המלאי כנראה פה. 66 יום זה לא רק מלאי תוצרת גמורה, ולכן זה כזה גבוה. קסטרו, אמרתי לכם, זה לא 90 יום, זה יותר, 139 יום, ופוקס אפילו עם 189 יום, אבל זה שוב, זה בתאריך הספציפי הזה, לפי המאזן הספציפי הזה, צריך לבדוק מה קורה ב-16 וכמובן ב-14, לראות מה הייתה המגמה. אבל אתם רואים שזה מאוד שונה מחברה לחברה, מתחום עיסוק אחד לאחר. אתה לא יכול להגיד לאלעל שפוקס מחזיקה הרבה יותר, אז אולי תחזיקי גם את יותר. זה תלוי באיזה תחום עיסוק אנחנו מדברים, וגם מה, איזה מלאי זה. תמיד אנשים אומרים, איזה מלאי אלעל מחזיקה, אוקיי? צריך ללכת לבדוק ולראות מה זה בדיוק. זה יכול להיות חומרי גלם, זה יכול להיות דלק, זה יכול להיות כל מיני דברים. קבע שזה לא ארוחות, אבל... בסדר, זה יכול להיות כל מיני דברים, צריך לבדוק בדיוק מה. היחס האחרון שאנחנו לומדים זה הימי זכאים, אוקיי? ואני מריצה את זה קצת קדימה כי זה אותו רעיון, מדלגת על השקפים האלה, זה אותו רעיון. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו לוקחים, תתמקדו בימי זכאים, כי שוב, אנחנו לוקחים ימי מלאי, ימי חייבים, ימי זכאים. לוקחים את הזכאים ספקים מהמאזן, ומחלקים בקניות מהספקים. עכשיו, הקניות מהספקים, אגב, זה נתון שאני צריכה למצוא אותו בעצמי. תכף אני אסביר את זה. זה לא נתון שנמצא הרי בדוח רווח הפסד ולא... זאת אומרת, הקניות מספקים הם חלק מעלות המחירות. אתם זוכרים? בעלות המחירות יש לך גם קניות מספקים. אבל בדוח רווח הפסד אתה לא רואה, אתה רואה רק עלות מחירות. אם אתה רוצה את הקניות מספקים, אתה צריך בעצם ללכת לביאור של עלות המחירות ושם לחפש את זה. בסדר? הביאור של עלות המחירות בדרך כלל ייתן לך את הקניות מספקים או ייתן לך את האפשרות לחלץ את הקניות מספקים. בסדר? זכאים ספקים, חלקי קניות מספקים, כפול 365 יום, ייתן לך את הימי זכאים, ומה זה אומר? 73 יום של ימי זכאים, זה אומר שהחברה מקבלת מהספקים שלה בממוצע אשראי ל-73 יום. הפעם זה אתה מקבל מהספק, לא נותן לאחרים. אתה מקבל אשראי בממוצע ל-73 יום. בסדר? הפעם החברה מקבלת ולא צריכה לתת לאחרים. מבחינת מגמה, כן, יש כאן גידול משמעותי, אבל הפעם זה עובד לטובת החברה. אוקיי, למה? כי פה הספקים נתנו לה בממוצע אשראי ל-73 יום, פה הם כבר נותנים לה בממוצע את האשראי ל-119 יום. זאת אומרת, הם, מה שנקרא, נותנים לה יותר מרווח נשימה. תקנה ממני ואל תשלם לי. פה אל תשלם לי 73 יום, פה אל תשלם לי כבר 119 יום. זאת אומרת, זה מאפשר לחברה לשמור את הכסף אצלה, לתמרן בין תקופות בצורה יותר טובה. זאת אומרת, פה זה עובד לטובתי. אוקיי? כן. למה כשיש גידול אנחנו אוהבים את זה במקרה הזה? בגלל כל מה שרשום כאן. הוצאות המימון של החברה קטנות, כי נותנים לי להשאיר את הכסף אצלי יותר זמן, אוקיי? אז אני יכול עם הכסף הזה בינתיים, אני חוסך ריבית, אני לא צריך לשלם לבנקים ריבית, לא צריך לקחת הלוואות, אם זה כסף שלי אז אני יכול בינתיים לא לשלם לספק, לעשות איתו כל מיני דברים ולקבל עליו תשואות. זאת אומרת, זה הפעם לא עולה לי מימון, אלא זה הפעם חוסך לי הוצאות מימון. בסדר? כי הכסף נשאר אצלי ליותר זמן, זה חוסך לי. תזרים המזומנים של החברה טוב יותר, כי נותנים לי להשאיר את הכסף אצלי יותר זמן, אני לא צריך לשלם אותו, אז המזומנים נשארים אצלי והתזרימים שלי יותר טובים, וזה מאפשר לי תמרון טוב יותר בין תקופות ובמגעים מול הבנקים, כי הם נותנים לי בעצם מה שנקרא מרווח נשימה. יותר זמן עד שאני צריכה להחזיר להם את הכסף או לשלם להם את הכסף. היחס הזה עובד בכיוון הפוך בעצם לימי מלאי ולימי חייבים, בסדר? כי במלאי ובחייבים החברה צריכה להשקיע, ופה מישהו אחר בעצם משקיע בה, אז ספקים משקיעים בחברה.
טוב, זה פחות חשוב לי, זה מראה לכם איך לחלץ את הקניות מהספקים, ואתם יכולים לקרוא את זה גם לבד. אני רוצה להראות דבר אחר. האם השאלה המתבקשת, האם קיים קשר בין ימי חייבים לבין ימי זכאים? בסדר? האם יש קשר בין שני הדברים האלה? ואני מסבירה למה אני מתכוונת. תסתכלו רגע. פה מה שאתם רואים בעצם בדוגמה הזאת זה את הדבר הבא. החוב של הלקוחות גדל משמעותית. מ-73 יום ל-90, ל-121 תוך שנתיים, גידול משמעותי. בו זמנית גם ימי הזכאים גדלים, אבל הם לא גדל, סתם גדלים, זה ממש מאוד דומה, אוקיי? זאת אומרת, כאן זה 91-88, שלושה ימים זה לא משנה, 121-119 זה אותו דבר. בעצם הימי זכאים והימי חייבים נראים אותו דבר, ואז בעצם אנשים באים אליי עם הטענה הבאה, אומרים לי, תקשיבי, במצב כזה אין שום בעיה, למה? כי נכון שהחברה מגדילה את האשראי שהיא נותנת ללקוחות, וזה עולה לעלויות מימון, וזה מה שנקרא סיכון לחובות עבודים וכל מיני דברים מהסוג הזה, אבל היא בעצם מגלגלת את זה על הספקים שלה. כי אם הספק גם נותן לה 119 יום אשראי, והיא נותנת ללקוחות 120 יום אשראי שזה אותו דבר, אז בעצם היא גלגלה כאילו את מה שהיא נתנה ללקוחות, היא מגלגלת גם על הספק שלה. בעצם אז היא מכוסה פה. בעצם מכוסה, הספק נתן לה את מה שהיא נותנת ללקוחות והכל בסדר. נכון או לא? בזריזות? בעצם זה שאני שואלת, זה כנראה אומר ש... לא, בדיוק. לא, זה לא נכון, ואני אסביר לכם למה. יש לכם פה את דרך החישוב. אז אני שנייה שואלת אתכם, תתרכזו. זה שנייה וחצי להגיד לי את התשובה. ב-2016, בואו נדבר על זה רגע, אוקיי? כמה כסף חייבים לי הלקוחות ב-2016? כמה כסף הם חייבים לי? בסכום, מה? 40 מיליון. חייבים לקוחות במונה? חייבים לי 40 מיליון. מסכימים? יופי. כמה החברה חייבת לספקים שלה? היא חייבת להם 13. זאת אומרת, הספקים נתנו לה 13 מיליון. הם נתנו לה את זה ל-119 יום, זה נכון. אבל הם נתנו לה רק 13 מיליון. היא נתנה ללקוחות שלה פי 3, 40 מיליון, לאותו פרק זמן. עכשיו שואלת אתכם, אם אני צריכה לתת ללקוחות שלי 40 מיליון ל-120 יום, והספק נותן לי רק שליש מזה, הוא נותן לי רק 13 מיליון ל-120 יום. איך זה בדיוק מממן? זה לא יכול לממן. כדי שזה יממן, אגב, הוא היה צריך לתת לי את ה-13 מיליון לפי 3 זמן. אז היה מממן, אוקיי? אז היה מממן. אם הוא היה נותן לי שליש מהסכום, אבל לפי 3 זמן, אז היה בעצם מחסה לי על העניין הזה, אוקיי? אבל לא. הוא נותן לי לאותו פרק זמן רק 13 מיליון, ואני צריכה לתת ללקוחות שלי על אותו פרק זמן 40 מיליון. איך בדיוק ה-13 מיליון יכול לממן 40 מיליון? לא יכול, פשוט לא. זאת אומרת, תסתכלו רגע לכאן, זה כתוב גם בשקפים הבאים. כדי שזה כן יממן במובן מסוים, אז אני צריכה שייתן לי את ה-13 מיליון בעצם לפי 40 חלקי 13 ימים, שזה בערך פי 3. אם תקחו את ה-119, תכפילו כפול 40 חלקי 13, יצא לכם פה 360 ומשהו, אוקיי? אז אפשר להגיד אולי שזה מכסה לי. אבל אם הוא נותן לי שליש מהסכום, אוקיי? על אותו פרק זמן, אז זה בטח לא מממן. ממש לא. בסדר? טעות אופטית, כל מה שכתוב כאן, אוקיי, לגמרי. מדובר בסכומים שונים. בדוגמה שהוצגה, החברה נותנת ללקוחות 121 יום על מחירות של 120 מיליון, והלקוחות חייבים בכל רגע 40, ולעומת זאת, לספקים החברה חייבת בכל רגע רק 13. אוקיי? זאת אומרת שהספק נתן לי רק 13, ואני הייתי צריכה לתת לכם 40, אז זה לא יכול לחסות, בשום אופן. בסדר? חשוב הנקודה הזאת. טוב, פה אתם רואים את כל השלושה יחסים, כל אחד עם המגמה שלו, החייבים גדלים, אוקיי, משמעותית, ושוב, זה מדאיג אותנו. הימי מלאי גדלים משמעותית, ושוב, זה ידאיג אותנו. לעומת זאת, ימי הזכאים שגדלים משמעותית, זה דווקא עובד לטובת החברה, וזה נחמד. בסדר? תראו דוגמה קטנה. אני אמרתי שאני אראה, אז אני מראה, אבל יחסית בזריזות, כי אין פה מה להתעכב. שופרסל וקסטרו, לא בקטע של השוואתי, הם לא חברות באותו תחום, ממש לא. זה רק כדי להראות לכם, זה להפך, אני לקחתי בכוונה שונות כדי להדגיש את ההבדלים. בסדר? ותראו פשוט מה יכולה שופרסל לעשות שקסטרו לא מסוגלת. קודם כל בואו נסתכל רגע מבחינת המלאי. המלאי, אגב, כאן יש לכם את כל הנתונים לחישוב. מלאי חלקי עלות מחירות כפול 365 יום נותן לכם את הימי מלאי. בסדר? חייבים. חלקי המחירות כפול 365 יום נותן לכם את הימי חייבים, והזכאים חלקי הקניות נותן לכם כפול 365 יום נותן לכם את הימי זכאים. בסדר עד כאן? אוקיי? ימי המלאי, תסתכלו שופרסל, סדר גודל של פלוס מינוס 30 יום, בסדר? קסטרו, הרבה הרבה יותר.
הרבה הרבה יותר, כי התחום הוא לגמרי שונה, אלה בענף ההלבשה יכולים להחזיק להרבה יותר זמן, וכמו שאתם רואים, אמרתי לכם, זה לא עונה, זה יותר, בסדר? בישראל זה מקובל, זה בסדר. יש כאן... יש כאן ירידה, כמו שאתם רואים, מ-196-181 לכיוון 139, צריך לבדוק למה, אבל שוב, זה מאחר שזה מלאי, אז אנחנו לא... זה בסדר, זה שיש ירידה זה דווקא טוב אפילו, צריך אבל לבדוק למה, אבל בעיקרון טוב. בסדר? יכול להיות, כן, או עלייה במחירות, או שוב, יכולות להיות גם... כן, אבל אל תשכח שימי המלאי כבר בודקים, הם כבר בודקים את היחס בין המלאי למחירות במחירי עלות, אמנם, אבל... בודק בדיוק את מה שאתה אומר, יחסית למחירות. אז המלאי ביחס למחירות יש ירידה. אז זה בעצם, זה חיובי בעיקרון, אבל רק צריך לבדוק ולראות שזה לא איזושהי סיבה אחרת. עכשיו לגבי עניין החייבים והזכאים, מה שדיברתי כרגע, אם כן מאמן, לא מאמן, מה כל אחד מסוגל לעשות. תסתכלו רגע מה שופרסל עושה, אוקיי? מבחינת ימי חייבים, היא נותנת ללקוחות שלה, אשראי בממוצע ל-35 יום בערך, פלוס מינוס, יופי. מהספקים היא מקבלת לי יותר. היא מקבלת מהספקים שלה בחינת זמן יותר מ... בערך כפול, נכון? בערך כפול זמן? זה קטע. נותנת ללקוחות משהו, מהספק מקבלת בימים כפול זמן. מדהים. אבל אז אמרנו, אז בי ימים, בואו נבדוק סכומי כסף, כי ימים זה לא באמת הדבר האמיתי. בואו נדבר על כסף, תקלו בכסף. הלקוחות חייבים לסדר גודל של 1.1 מיליארד, אוקיי? כמה היא חייבת לספקים? יותר. זאת אומרת, לא רק שהספקים נותנים לה סכומים יותר גדולים ממה שהיא נותנת לנו, אוקיי? הם גם נותנים לה את זה ליותר זמן. זה פשוט קטע. זה רק מראה לכם איזה כוח מטורף יש לה מול הספק. מה יעשה מולה? מה יגיד, טוב, אז אני לא רוצה לעבוד איתך, אז אם היא תעבוד אם לא איתה, אוקיי? היא הכי גדולה בתחום והיא ביפר יותר גדולה מכולם. יינות ביטן שגנו מגה כן, הם מתחרים, אבל הם ביפר קטנים ממנה, היא ענקית, אוקיי? והכוח בעיקר בא לידי ביטוי מול הספקים. אנחנו לקוחות, זה פחות, אבל הספקים פה, עם מי תעבוד? זה ידוע אגב, לפני שקלאב מרקט התמוטטה, הייתה קלאב מרקט, שופרסל ומגה, היו שלוש גדולות, אוקיי? ברגע שקלאב מרקט התמוטטה, נשארו רק שני שחקנים. אגב, מי קנה את קלאב מרקט? שופרסל קנה. אז לא רק שהיא קנתה, לא רק שהיא קלאב מרקט, אחד מהשלושה שחקנים הגדולים נפל, גם שופרסל בלעו אותם, אז תכלס, מה תעשה מולה? אז היא גם מכריחה את הספק לתת לה יותר כסף ממה שהיא נותנת לנו. וגם לפי שתיים זמן. זאת אומרת, זה הזוי מה שהיא מסוגלת לעשות בגלל הכוח המטורף. תסתכלו שקסטרו ממש לא מסוגלת לעשות שום דבר שקרוב לזה. מבחינת מה שהיא נותנת ללקוחות, אז גם בערך 35 יום. מקבלת מהספק קצת יותר. בוא נגיד סביבות 45-50 כזה, זה האזור. קצת, כמה ימים, 10-15 ימים יותר, אבל בכסף. היא צריכה לתת ללקוחות של ה-80 מיליון. הספק נותן לה חצי. זאת אומרת, הוא נותן לה עוד 10 ימים, סבבה, 15 יום, פרגן לה. אבל בכסף הוא נותן לה חצי. היא לא מסוגלת, היא לא יכולה לקבל מהספק מה ששופרסל מקבלת מהספק. שופרסל מקבלת ממנו גם יותר כסף ממה שהיא נותנת לנו, וגם לפי שתיים זמן. ופה הוא נותן לה 10 ימים יותר, אבל הוא נותן לה חצי מהסכום. לכם היא צריכה לתת 80 מיליון, מהספק היא מקבלת רק 40. ואת זה הוא נותן לה ל10 ימים יותר ממה שהיא נותנת לנו, סבבה, אוקיי? אבל לא מסוגלת לעשות מה ששופרסל מסוגלת לעשות, כי קסטרו זה לא שופרסל, היא לא מונופול בתחומה. יש לה המון מתחרים, המון, ברשתות האופנה לצעירים וצעירות, ההלבשה, יש שם המון מתחרים, תחרות עצומה. גם מחול אגב היום נכנסו כל ה-H&M והמנגו והגאפ ווואטאבר מי שנכנס פה, אוקיי? וכולם שורדים וכולם בסדר וכולם חיים בשלום עם כולם, אוקיי? אף אחד לא נעלם. אגב, אמרו שכשגאפ ו-H&M וכל אלה ייכנסו, אז הרשתות המקומיות יגמרו את הקריירה. לא קרה. לא קרה, אוקיי? הם כולם חיים וחיים טוב והכל בסדר, אבל קסטרו אין לה כוח מונופוליסטי, מה שלשופרסל יש, ורואים את זה ביחסים, רואים את זה לכל אורך הדרך. מה שמונופול כמו שופרסל מסוגל לעשות, אחרים לא מסוגלים. אגב, גם אחרים בתחום של שופרסל לא מסוגלים לעשות ככה מול הספק, כי יש לה כוח מול הספקים שלרמי לוי, חצי חינם, כל אלה אין. מה תעשה מולה? אוקיי? מה תגיד, אז לא ניתן לך את המוצרים, אז שלא יהיה לי על המדף את הבמבה, שלא יהיה לי על המדף את היוגורטים של שטראוס, אם לא יהיה לך על המדף אצל שופרסל, אצל מי יהיה לך, אוקיי? זה משהו מטורף, יש לה, אני לא זוכר את האחוזים המדויקים מהשוק, אבל יש לה איזה קרוב ל-40% מהשוק, 30% ומשהו מהשוק, אוקיי? מטורף, משהו ענק, אוקיי? הקטנים, יש להם אחוזים בודדים, 8%, 5% הקטנים, אז יינות ביטן טיפה יותר, אבל נניח שיינות ביטן עם זה, יש להם נניח 20% מהשוק, לה יש כמעט 40. היא ענקית, ביפר יותר מכולם. בסדר? טוב, זהו, פה לסיום,
אתם רק רואים בעצם ריכוז של כל היחסים הפיננסיים. אני רוצה שתראו רק משהו כזה, את מה שאמרתי קודם, פה רואים את זה. כל השקפים האחרים אתם יכולים לקרוא לבד, כי זה שוב ברברת על אותו דבר. תסתכלו רגע כאן מה שאמרתי קודם. פה, את השורה העליונה הזאת הרווחיות, בגלל זה הדגשתי את זה בצהוב, הרווחיות כאן יציבה לאורך השנים, יופי, 11.5% פלוס מינוס, אוקיי? כל חמשת המדדים האחרים, אוקיי, הם מדדי סיכון. הם פשוט בודקים את הסיכון מחמש זוויות מבט שונות. זה בודק את הסיכון של הרווחיות, שהולך וגדל. השוליים מצטמצמים, אז הסיכון של הרווחיות גדל, אוקיי? זה בודק את הנזילות, הנזילות דווקא משתפרת, אוקיי? זה בודק את המנוף הפיננסי, המנוף הפיננסי דווקא גדל, בסדר? שזה פחות טוב. ימי המלאי דווקא קטנים לחצי, זה טוב. וימי החייבים קטנים יחד איתם, שזה גם טוב. זאת אומרת, אני מסתכלת, אני אומרת, חלק מהמדדי סיכון מגמה חיובית, אוקיי? למשל, הימי מלאי והימי חייבים מגמה חיובית, אבל המנוף לא. הנזילות מגמה חיובית, אבל השולי רווח לא. זאת אומרת, איך יכול להיות שמדדי סיכון שונים מצביעים על כיוון שונה? כי הם בודקים סיכון מזווית אחרת. בהחלט יכול להיות שהרווחיות הופכת להיות יותר מסוכנת, ובו בזמן אתה יותר נזיל. ובו בזמן גם המנוף שלך גדל, אבל היעילות התפעולות שלך משתפרת. זאת אומרת, כל דבר כזה בודק סיכון מזווית אחרת. יכול להיות שהם יצביעו על כיוונים אחרים? ודאי, ברור. ודאי, ודאי, ודאי. וזאת אגב הבעיה. כשאתה מנתח דוחות, ברור שלא כל יחסי הסיכון ילכו לאותו כיוון. כי אם כל המדדים ילכו לכיוון הרעה, אז אתה יכול להסיק מסקנה, הסיכון גדל ויאללה ביי. אם כל המדדים הולכים לכיוון חיובי, אז גם סבבה, אבל זה לא קורה. כל מדד סיכון כזה בדרך כלל מצביע על כיוון אחר, ואתה צריך את כל הדבר הזה, איכשהו בסופו של דבר, לאבד למסקנות. אבל גם המסקנות שלך בעצם תוקפות את העסק מהמון המון זוויות וכיוונים. זה לא המסקנה, החברה נהדרת, או המסקנה, החברה על הפנים. המסקנה היא גם כן משהו מורכב מהמון המון פרמטרים. בסדר? טוב. זהו. סיימתי. מילה וחצי על ההמשך. א', היה לי כיף, תודה, הגעתם שעה מאוחרת, אז היה כיף. לגבי המבחן, יש לכם בחינות באתר, יש כרגע שתיים, אני כנראה אשים עוד אחת שלישית שהייתה בסמסטר שעבר. עם הסתייגות קטנה, כשתראו את הבחינה מהסמסטר שעבר, אז אל תשאלו אותי את השאלות האלה, זה גם רשום, אז אפשר לקרוא. סמסטר שעבר הייתה שביטה. והסטודנטים שלי, לא זוכרת אם שניים או שלושה שיעורים, החסרנו בגלל השביטה הזאת, אז את כל הנושא של היחסים הפיננסיים לא הספקתי לעשות איתם, או שנגענו בזה בקטנה ואז השביטה גמרה את זה. אז מה שקרה במבחן של סמסטר שעבר זה שלא, היו שם שתי שאלות בונוס על היחסים הפיננסיים, כי רציתי שהם ילמדו את זה לבד, אז אמרתי, נעודד אותם עם שאלות בונוס, אז היו שם שתי שאלות אמריקאיות בונוס על היחסים הפיננסיים, ומסתבר שכמעט כולם ענו עליהם בסוף. לא נכון, אבל ענו. ניסו לפחות, מבחינתי למדו את החומר, שזה מה שהיה חשוב, כי רציתי שהם ילמדו. אז אל תתפלאו אם בבחינה שאני שמה לכם מהסמסטר הקודם, יש רק את הנושא של הדוחות, ארבעת הדוחות, אבל היחסים הפיננסיים זה בסוף שתי שאלות וכתוב שזה בונוס, כי לא למדנו, בלה בלה בלה. בסדר, אז אני אשים לכם אותה באתר, אבל תיקחו את זה בחשבון. יש לכם 20 תרגילים באתר, לכל ה-20 אני מעלה פתרונות. יש לכם עוד זמן עד הבחינה, אבל אני אעלה בקרוב את כל הפתרונות. יש לכם גם תרגילים, אני יודעת שעל היחסים הפיננסיים לא הגשתם תרגיל, אוקיי? אבל יש לכם א', שלושה קבצים של תרגילים באתר על יחסים פיננסיים, עם הפתרונות שיועלו, ויש לכם בבחינות משנים שעברו גם תרגול על יחסים פיננסיים, שזה אמור לחסות את זה. זהו, כמובן שאלות, עניינים לקראת הבחינה, אתם מוזמנים לשלוח מייל אליי או אל המתרגלת ואל המתרגלת, מה שנוח לכם, מה שאתם רוצים, אנחנו זמינות ואנחנו עונות לקראת הבחינה על כל שאלה. מי שרוצה שעת קבלה, אז שייצור אותי קשר במייל ונקבע שעת קבלה מסודרת. זהו, שיהיה לכם בהצלחה. ביי.